99. למה? גם אני חשבתי שזה לדעתי שחררו את זה. מה יש לך? אתה לא רוצה לדעת או שאתה ממש אולי נספיק לה. מה אתה רוצה? אוקיי, כולם איתי? כולם חצו קפה? אני צריך לצאת באמצע דקה לפני משהו. אל תאפשר לי. טוב, אז אני עושה יחד עם עוד מאמן כדורסל בשם גלעד, שהשם לא שלנו למעלה, אבל זה מתוך קורס שאנחנו פתחנו לפני שנה בערך, שאנחנו עושים למאמנים, שאנחנו מנסים מתוך דברים שלמדנו מכל מיני מקורות וכל מיני, חלק מהניסיון שלנו, אבל הרוב מכל מיני דברים שקראנו וראינו ולמדנו בדרך, דברים שלא מלמדים הרבה פעמים, לפחות לא בקורסים שאני הייתי מהם, בקורסי מדריכים או מאמנים, שדברים שאנחנו מרגישים שמאוד חסרים בעולם, שאנחנו חושבים שמאוד יעזרו. אז יש לנו שני נושאים שאנחנו נלחם, שהנושא הראשון שאני רוצה להתמקד בו זה מה זה אומר בכלל להיות מאמן טוב. זאת אומרת, מה זה מאמן מצוין ולמה בכלל אנחנו מאמנים. אז כאילו, הקורס הזה זה איזשהו מתוך מצגת שאנחנו נותנים בקורס, עושה רק איזה חלק קטן ממנו, אבל הקורס בנוי מהשאלות האלה של הקורס, קראנו מבפנים החוצה. אנחנו מתחילים קודם בשאלה הזאת שנמצאת בעיגול המרכזי. אוקיי? למה בכלל למה אנחנו מאמנים? למה זה חשוב לנו? אז הייתי רוצה גם לשאול אתכם, כאילו, מה הסיבות שאתם החלטתם לאמן? כאילו, עכשיו זה כבר קורס מאמנים, זה לא קורס מדריכים. אז כבר אתם כולכם התעסקתם בזה כבר, אז מה... תשוקה למשחק. אוקיי. אם כאילו אנחנו נגיע לשלב שאנחנו כבר לא נשחק, אז לפחות להיות מעורבים, להיות לאמן, זה הדור הבא. אוקיי. יש עוד... זה מאתגר. כיף, מאתגר, אוקיי. זה משהו שאנחנו אוהבים, זה משהו שבאנו מעל. היכולת לשנות, היכולת להשפיע. להשפיע, אוקיי. אני מאוד אוהבת כדורעף, אני רוצה שכמה שיותר ישחקו כדורעף, יכירו שמי שפעם אולי שיחק והיו לו כל מיני חוויות, אז שיחזור לשחק בכל מיני רמות. נסטיה רוצה לשנות את תרבות הכדורעף. מי אמר את זה? דייגו? לא, אמרתי נסטיה רוצה. זה מה שדייגו רוצה. קודם שהוא רוצה אז תרבות בקורס מאמין. עשיתי קסם וניחשתי חלק מהתשובות שלכם. כנראה זה תשובות שחוזרות על עצמם. אוקיי, אני חושב שזו הסיבה שרוב האנשים באימון, זאת אומרת, יש כל מיני סיבות אחרות, אבל אני חושב שזה רוב המאמנים שנכנסים מהסיבות הנכונות. אני חושב שזה בדיוק הדברים האלה, אוהבים את המשחק ורוצים להעביר את זה הלאה לספורטאים. חלק מזה זה איזשהו רצון להגשמה עצמית אנחנו רוצים להשיג עוד משהו במשחק שאולי לא השגנו בתור שחקנים או לא יודע מה, והשפעה, שזה משהו שאני חושב שמאוד יפה במקצוע הזה, שאנחנו באמת משפיעים על חיים של הספורטאים שאנחנו מאמנים, ואני חושב שכל אחד פה יכול לחשוב על מאמן או מאמנת שהיו להם, גם אם זה לא בכדורעף או בענף אחר, שבאמת שינה להם משהו בחיים, משהו משמעותי, זה שהוא הכניס אותם למשחק ונתן להם את האהבה הזאת למשחק ולספורט ודברים כאלה. אני חושב לי היו לפחות איזה 15 מאמנים בכל מיני סיטואציות, ואני יכול להגיד שלמדתי משהו מכל אחד מהם וכן השפיעו איכשהו על החיים שלי, חלק יותר לטובה, חלק פחות, אבל כולם השפיעו, אוקיי? אז אנחנו בהחלט משפיעים על הספורטאים שאנחנו מאמנים, וזה משהו
שדברים שאתם אומרים להם ואיך שאתם מתנהגים אליהם וזה, הם זוכרים את זה. גם אם זה שחקן אחד מתוך לא יודע כמה אתם מאמנים, הם זוכרים איזה משפט שאמרתם להם, איזה משהו שאמרתם להם, יכול להיות שאתם שכחתם, אבל הם זוכרים. אז תזכרו שכל דבר שאתם עושים יש לו איזושהי השפעה שהיא או חיובית או שלילית. אף אחד לא אמר כסף. זה לא כסף. לא בכדורעף לפחות. יש מעט מאוד אנשים בכדורעף שעושים כסף, אבל בדרך כלל זה מנהלים ולא מנהלים. ובדרך כלל אנשים שמגיעים בחוץ שאין להם הבנה בכלל באנגלית. נכון. אוקיי, אז השאלה השנייה זה למה אתם פה בכלל בקורס הזה? כאילו היה לכם עשיתם קורס מדריכים, למה אתם פה עכשיו בעוד קורס? אתה לא יכול להתקדם בלי. מממשים תשוקה. אתה לא יכול להתקדם בלי בלי התעודה? בלי הסמכה כן. שלנו. אוקיי. לגילאים מסוימים. פשוט מאוד. רוצים לשנות. אוקיי. אוקיי, ללמוד. ללמוד. זהו, אז זה בצבע הזה, זה אמור להיות אדום. אז כן, ללמוד, להשתפר, ובעיקר להפוך למאמנים יותר טובים. יהיה דברים שאני אגיד פה שכאילו אולי אתם כבר עושים, אוקיי, אולי אתם כבר עושים, אבל לא ידעתם שהם חשובים, או דברים שאולי אתם לא עושים ולא חשבתם עליהם בכלל, ואז אולי זה משהו שאתם יכולים להוסיף. ויכול להיות שדברים שאתם כן עושים ואתם יודעים שזה חשוב, ואני מחזק לכם את זה שזה חשוב. אז כאילו לא כל דבר שאני אגיד פה יחדש לכם משהו, אבל כן הרעיון שהוא לחזק את הדברים הטובים שאתם כבר עושים, ואם יש משהו שאני אגלה לכם משהו חדש, אז גם עובד. אוקיי, אז יש איזושהי שאלה כזאת גם של איך הגענו כאילו למקום הזה. אני מעריך שלא צריך להיכנס לסיפור האישי של כל אחד פה, אבל כאילו נגיד מעליי קצת, כאילו נגיד אני שיחקתי כדורעף, כאילו הייתי פה בפנימייה בווינגייט בתור שחקן, הייתי בנבחרת נוער, שיחקתי אחרי זה בקולג' בארצות הברית וזה, ואז הפסקתי לשחק כדורעף. והלכתי לעבוד, הייתי אנליסט באיזה חברת הייטק, עבדתי בזה איזה 4 או 5 שנים, וזה כמעט הרג לי את הנשמה, כאילו אני ממש עשה לי לא טוב, למרות שכאילו הייתי בחברה סבבה, והרווחתי סבבה, וסך הכל היה לי תנאים טובים, אבל כל הדברים האלה שאמרנו של להשפיע ושל לא יודע, ולהיות חלק מקבוצה, וזה שאני הייתי ספורטאי כל החיים שלי, כאילו מה שאני זוכר את עצמי, אני עושה איזשהו סוג של ספורט, כאילו כדורסל, קראטה, כדורגל, פינג פונג, כדורעף, כדורגל, הכל, לא משנה מה, תמיד הייתי מעורב באיזשהו ספורט, וזה משהו שהוא חלק מהזהות שלי, כאילו הייתי אומר, וזה משהו שזה, והחלטתי לפני כמה שנים לעשות איזשהו שינוי בחיים שלי, שהיה קצת מפחיד, כי זה היה פחות כסף, ולא ידעתי אם אני אוהב את זה, או איך אני אהיה בזה, ולא מסתכל אחורה, כאילו זה היה אחת ההחלטות היותר טובות שעשיתי בחיים שלי, לפחות מבחינת האיכות חיים, יכול להיות שאני אתחרט על זה כשלא יהיה לי פנסיה, אבל בינתיים אני... זה מה שאתה עושה כל היום? בעיקר, כן. ויש לי 2 ילדות שאני מטפל בהן. מכין להם פיתות בבוקר. אז אני אומר, אני מעריך שלכל אחד פה יש סיפור אחר, כן? חלק שיחקתם, חלק אתם בלי רקע עם כדורעף, וסתם פגשתם את זה באיזשהו מקום בחיים והתאהבתם בזה, או שיכול להיות ששיחקתם ולא חשבתם שאתם תאמנו אף פעם, ופתאום אתם, לא יודע מה, איכשהו זה הגיע, כי עשיתם איזה קורס מדריכים דרך המועדון שלכם, וזה היה עבודה לקיץ, ואיכשהו כולנו הגענו לאיזשהו מקום, והדרך קדימה היא גם לא ברורה. כאילו, לא ברור לאן הולכים, לפעמים זה מתפתל, לפעמים אתם צריכים פשוט לצעוד קדימה ולראות לאן זה הולך.
השאלה, אוקיי, כבר אם ענינו על השאלה של למה אנחנו מאמנים, אז אנחנו רוצים לחשוב כאילו עכשיו, מה זה בכלל, אמרנו שאנחנו רוצים להשפיע, ואנחנו רוצים לעשות דברים חיוביים, ואנחנו רוצים להשתפר, אז יש לנו את הדרך הזאת, אז כאילו, אנחנו צריכים לחשוב לאן אנחנו מכוונים. בתיאוריה כולנו רוצים להיות הכי טובים שאנחנו יכולים להיות, נכון? ואף אחד לא רוצה להיות, לא לממש את הפוטנציאל שלו. אף אחד לא אומר, וואי, בא לי להיות בינוני היום בכל מה שאני עושה. נכון? זה לא מאכיל את הנשמה, להיות לא טוב במה שאתה עוסק בו רוב היום. במיוחד בספורט שוב ככה. כן. במיוחד במשהו שאכפת לכם ממנו. כן, זה משהו שלא... אבל גם זה, זאת אומרת, לעבוד בעבודה שלא אכפת לכם ממנה, וגם לא להיות טובים בזה, זה גם מבאס. כאילו, כל דבר שמישהו עושה, זה משהו טוב משהו טוב לבני אדם, להיות טובים במה שהם עושים. זה נותן איזושהי מוטיבציה פנימית. אז עולה השאלה של מה זה מאמן מצוין. אוקיי, עכשיו, מה שאמרתי, אני לא מאמן כל כך הרבה זמן, כן? אני מאמן בכל השנה, עונה השמינית שלי שאני מאמן. אז כשהתחלתי לאמן, בשנה הראשונה שלי הייתי עוזר מאמן פה באקדמיה, ועדיין עבדתי בחצי משרה באיזה חברת הייטק כזאת, ולא כל כך אהבתי את העבודה הזאת, אז חלק מהזמן שלי ביליתי להקשיב לפודקאסטים, או מה, כאילו עשיתי את העבודה שלי, אבל בחצי מוח, וחיפשתי בעצם תשובות לשאלות של איך מאמנים. זאת אומרת, הרגשתי כבר, אני שחקן די טוב, ואני יודע לשחק, אבל איך מאמנים זה שאלה אחרת. זאת אומרת, לא בהכרח מה שעשו לי בתור שחקן זה משהו טוב, יכול להיות שהייתי יכול להיות יותר טוב אם היו מאמנים אותי אחרת, יכול להיות יכול להיות שיש חלק דברים שהם טובים ולא, אבל עניין אותי בעצם, אני באתי מנקודת הנחה שאוקיי, אין לי ניסיון, אני עכשיו בגינר בתור מאמן, אז בואו ננסה למצוא מקורות מידע. אז התחלתי לחפש, ובאיזשהו שלב הגעתי לגילוי שיש מחקרים על זה, שיש כאילו אנשים אקדמיים וחוקרים שכאילו ששואלים כל מיני שאלות, שמאמנים שואלים את עצמם, ועושים מחקרים מסודרים ומקבלים תשובות שמבוססות על עובדות, שזה החלק הגדול פה של המפגש היום, אוקיי? אבל אפילו לשאלה הזאת יש תשובה, אוקיי? אז עכשיו החוקרת פה היא הפסיכולוגית ספורט של נבחרת ארצות הברית בכדורעף, עכשיו. לא כשהיא כתבה את זה, אבל עכשיו זה מה שהיא עושה. היא בכלל הייתה שחקנית סופטבול, אני חושב, אבל היא פסיכולוגית ספורט, אוקיי? והיא עשתה מחקר שהיא דיברה עם ספורטאים שהגיעו לרמות עילית, כאילו של קולג'ים, אולימפיאדה, דברים כאלה, ועשתה איתם ראיונות כאלה מובנים, ושאלה אותם בעצם מה החוויה שלהם, כאילו הם אומרים, טוב, לי היה מאמן לפחות אחד שהיה מדהים, מה זה היה? איך זה היה להיות מאומן על ידי מישהו שהוא מאמן מעולה, אוקיי? אז היא הביאה פה כמה תשובות, אוקיי, מעניינות. אז הדבר העיקרי זה כאילו, זה הכותרת, אוקיי? It's not what they do, it's how they do it. אוקיי? זה לא רק התוכן של האימון, זה איך הם עושים את זה, איך הם עושים כל דבר, אוקיי? אז המשפט הזה הראשון פה הוא משפט גדול, שבעצם הספורטאים זה משהו שחזר על עצמו בכל הרעיונות, שבעצם הם לא רק דיברו על מה הם עשו, הם דיברו גם על זה, זה גם חשוב, כן? צריך לדעת מה אתה עושה, אבל איך הם עושים את זה, והדגישו פה כל מיני הבדלים, אוקיי? כולם מלמדים, אבל איזה פרטים הם מלמדים, אוקיי? פרטים קטנים. כולם מתקשרים, אבל איך הם מתקשרים? זאת אומרת, בנעימות, בכנות, עושים עליכם מניפולציות, או שהם כאילו מדברים עליכם כמו בני אדם, בכבוד, אוקיי? איך
איך הם מתכוננים לאימון. הם מכינים את האימונים, מכינים את העונה, עושים כל הדברים האלה שאתם בטח לומדים עכשיו בקורסים, אתם באמת תצאו שנה הבאה לעונה ואתם באמת תעשו את זה, או שאתם כאילו תבואו לאימון וכאילו תחשבו כאילו, אוקיי, בואו היום נעשה ככה, בלי איזושהי תוכנית אוקיי? ציפיות, אוקיי? איך מפתחים ציפיות ואיך עוזרים לספורטאים לראות את הדרך, להגיע לשם. אוקיי, אז כאילו, יש איזשהו משהו שהוא לא רק התוכן, זה גם איך אנחנו עושים את זה, וצריכים בשביל זה לשים לב איך אנחנו עושים ואיך מגיבים ולתת סוג של דוגמה אישית לספורטאים, כי אנחנו דורשים הרבה מהספורטאים שלנו, ותחשבו עכשיו על אם יש לכם בראש איזה מאמן או מאמנת הכי טובים שהיו לכם. אוקיי? זה יכול להיות אפילו לא בכדורעף, כאילו זה יכול להיות מרצה באוניברסיטה או לא יודע מה היה כל כך טוב בהם. אנחנו נגיע לזה, אוקיי? אז ההשפעה, דיברנו על כאילו הרעיון של להשפיע, אוקיי? אז המאמנים האלה, וזה כאילו מהמילים של הספורטאים, ככה הם מתארים את המאמנים. אומרים, המאמנים האלה השפיעו עליהם מעבר למגרש. זאת אומרת, השפיעו על התפיסה העצמית שלהם, השפיעו על ההתפתחות האישית שלהם כבני אדם. הם כאילו סיימו איזה מסלול עם הספורטאים האלה, ואומרים, אם לא הייתי עובר דרך המאמן או המאמנת הזאת, לא הייתי אותו בן אדם שאני היום. זה מישהו שממש משפיע בצורה חיובית על החיים, אוקיי? והעניין הזה פה של איך הספורטאים תפסו אותם, הם הרגישו שהם לא רק מאמנים מעולים, כאילו לא רק התוכן והתכוננו וזה, הם כאילו הרגישו שהם היו בן אדם מיוחד, בן אדם, לא רק מה שהוא יודע לתת לכם על המגרש, אלא מישהו שמעריכים אותו מעבר למה שהוא עושה בתוך הקבוצה. מישהו שהוא באמת מודל לחיקוי בשביל הספורטאים. אוקיי? אז אמרנו, אז מאמן מצוין זה קודם כל מאמן שמשפיע בצורה חיובית על החיים של הספורטאים. אוקיי? זה צריך להיות הדבר הראשון והאחרון בראש לכם שאתם חושבים על אימון, זה האם אני עכשיו משפיע לטובה על הספורטאים שאני מאמן, או שאני משפיע לרעה. אוקיי? אז עכשיו עוד מחקר, מזה שני חוקרים גם מאוד, האמת שהם ממש חוקרים ידועים. הפסיכולוגית הזאת, זה המחקר שהיא עשתה לדעתי בשביל הדוקטורט או משהו כזה, אבל זה לא העיקר שלה. אלה חבר'ה שממש חוקרים וכותבים ספרים כאילו על אימון, והם ניסו לתת איזושהי הגדרה של מה התוצאות של אימון חיובי. זאת אומרת, אוקיי, אם אנחנו אומרים מאמן שמשפיע לטובה, איך זה נראה, אוקיי? אז כאילו כשאומרים מאמן טוב, מה זה אומר מאמן טוב? זה אומר יישום עקבי, אוקיי? אז עקביות פה זה מילת מפתח, של ידע מקצועי, ידע בין אישי, אוקיי? זה כאילו איך לדעת לדבר עם ספורטאים, ותוך אישי, זאת אומרת להיות מודע לחולשות והחוזקות שלכם, במה אתם טובים, במה אתם טובים פחות, איפה אתם צריכים אולי עזרה, ואולי איפה אתם כאילו מאוד בטוחים בעצמכם, ואולי איפה אתם, לא יודע, אתם צריכים אולי אפילו לדבר עם הספורטאים, אוקיי? אז השילוב הזה, השילוב של הידע המקצועי, הבין אישי והתוך אישי, אוקיי? שהמטרה היא לשפר 4 דברים פה, אוקיי? את היכולת קודם כל, אוקיי? או לא קודם כל, זה הדבר הברור. ברור שאתם צריכים לשפר אותם בתור, שהם צריכים להיות יותר טובים. אבל 3 דברים האחרים פה, של ביטחון, חיבור ואופי, זה ההגדרה החדשה, אוקיי? זה לפי הזה. האמריקאים אוהבים לעשות דברים שיהיה קל לזכור את זה, אז
C's, אוקיי? זה competence, confidence, connection and character, אוקיי? שזה, אתם יכולים שנייה לקרוא את זה באנגלית, אבל תרגמנו את זה בעברית. אז competence זה יכולת, אוקיי? אז יכולת ספציפית לענף, צריכים להיות יותר טובים בספורט שהם זה. ביטחון, שהספורטאים יצאו עם איזשהו ערך עצמי יותר גבוה, כאילו שהם ירגישו בטוחים בעצמם כבני אדם, שהם ירגישו שיש להם ערך גם אם הם טובים בענף וגם אם הם לא טובים בענף. זה לא שרק השחקנים הכוכבים של הקבוצה צריכים להרגיש טוב עם עצמם, גם השחקנים שבקושי משחקים צריכים להרגיש איזשהו משהו שיש להם ערך מעבר ליכולת שלהם בענף. החיבור, אוקיי, שהשחקנים והשחקניות ירגישו מחוברים לשחקנים שאיתם, למועדון, לקהילה, לענף, אוקיי, שירגישו שהם לא רק שם בשביל עצמם, אלא הם שם כדי לעשות משהו, להרחיב את ההשפעה, נגיד, ואופי, אוקיי, הגדירו את זה כתכונות אופי חיוביות, של מוסריות, אמינות, אמפתיה, אחריות, ספורטיביות, כל דבר שאתם יכולים לחשוב עליו, אתם אומרים זה אופי חיובי, יכול להיות תחרותיות, יכול להיות הרבה דברים שאתם בעצמכם צריכים להחליט מה אתם חושבים שהוא אופי חיובי, אבל זה, השלושה דברים האלה פחות מדברים על זה. כשמדברים בקורסים בדרך כלל מדברים בעיקר על היכולת, איך אתה משפר את ההנחתה, איך אתה משפר את הקבלה, איך אתה משפר את החסימה, כל הדברים האלה, אבל הדברים האלה כנראה יותר חשובים בטווח הארוך, כי רוב הספורטאים לא הולכים להיות ספורטאים מקצוענים, 99% מהם לא הולכים להיות ספורטאים מקצוענים, אבל הם יהיו הורים, והם יהיו מאמנים, והם יהיו אוהדים, והם יהיו שופטים, והם יעשו כל מיני דברים אחרים בחיים שלהם, שיש לנו השפעה מעבר. אז ההשפעה שלנו היא לא רק על איך אנחנו מקדמים את הענף שלנו, כמה שחקנים אנחנו יכולים להוציא, אלא איזה אנשים יוצאים. כאילו אם אנחנו עם איזה קבוצה, 3 שנים, 2, עונה אחת, מה הם לוקחים מאיתנו ולאן הם, כאילו, אחרי שהם עוזבים אותנו, איזה מין אנשים הם, כן? אז אמרנו, למה זה חשוב? כי אם אנחנו רוצים להשפיע אם אנחנו משפיעים בצורה חיובית על הספורטאים, בצורה שהגדרנו, אז ההשפעה שלנו מוכפלת, אוקיי? עוד ועוד הולכת קדימה על שאר העולם שלנו שאנחנו חיים בו, וגם על הדורות הבאים. יכול להיות שיש מישהו שאתם תאמנו, שאולי לא יצא ממנו איזשהו שחקן, אבל הוא יהיה איזה, לא יודע, יעשה אקזיט והוא יממן את הנבחרת אחרי זה עוד כמה שנים, אני לא יודע מה. כאילו, גם אם המטרה שלכם זה רק לשפר את הענף, אז גם יכול להיות שהשחקן או השחקנית הכי חלשים שלכם יכולים אחרי זה לעשות משהו אחר גדול בחיים שלהם. אז ההשפעה שלנו היא מאוד מאוד גדולה מהבחינה הזאת. אוקיי? אז עברנו מהמעגל הזה של למה, אוקיי, למה אנחנו מאמנים, אנחנו רוצים להשפיע, אנחנו רוצים להיות יותר טובים, אנחנו רוצים לעשות את כל הדברים האלה, זה עולה השאלה של איך אנחנו בעצם משיגים את התוצאות האלה. אוקיי, אנחנו רוצים, אוקיי, זה יפה להגיד את זה, אבל צריך איזשהו, אוקיי, נלמדים אתכם טכניקה של קבלה, של זה וזה, אבל איך אנחנו מאמנים, יודעים איך אנחנו יכולים לעשות את זה. אוקיי? אז יש פה איזשהו מודל של מנהיגות. עוד פעם, זה לא איזה רעיון שלי, זה איזשהו משהו שחקרו אותו בכל מיני סיטואציות, אבל יש כמה סוגים של מנהיגות, אוקיי? והגרפים פה, הגרף של ה-X הוא כאילו ממעורבות, כאילו חוסר מעורבות למעורבות מאוד גדולה, לא אפקטיבי, לא יעיל למאוד יעיל, אוקיי? אז ברור שאנחנו רוצים להיות בחלק הזה של הגרף פה למעלה.
יש פה בפינה הזה שמישהו שבא ושם זין, כאילו בא לאימון, לא מתכנן, מוציא להם כדור, לא יודע, יש נגיד איזה מורה לספורט באחד מהבתי ספר שאני מאמן בהם, שהוא מאמן כדורסל, אבל הוא לא עושה כלום, הוא שם כדור אחד לאיזה 20 ומשהו ילדים והוא כותב תוכניות אימון לאימון שלו. אבל בשיעור ספורט הוא לא מתייחס אליהם, ויש שם איזה ילד אחד שהוא ממש טוב בכדורסל, אז הוא משחק 1 נגד 10 בתכלס, הוא לא מוסר לאף אחד, הם משחקים עם כדור אחד וזה כאילו, אני לא יכול לראות את זה. אוקיי, אז הוא בן אדם שכאילו, הוא לא עושה שום השפעה על זה, הוא לא מעורב, והוא לא יעיל, כאילו הוא לא מגדיל את האהבה שלהם לספורט, והוא לא... זה ממש לא מה שאנחנו רוצים, אוקיי? עכשיו יש גרסה אחרת של קונטרול פריק כזה. מנהיג שלילי. מנהיג מאוד שלילי, כן, יש מנהיג שלילי, שהוא מעורב בהכל, מחליט על הכל, אומר בדיוק מה צריך לעשות כל הזמן, אבל זה גם לא יעיל. כאילו הספורטאים פורשים, כי הם לא אוהבים שצועקים עליהם כל הזמן, ולא אוהבים שאומרים להם כל הזמן מה לעשות ומה לא לעשות ומה זה, וזה גם לא יעיל. יש מה שנקרא transactional leadership, שזה כאילו גזרים ומקלות כזה, אוקיי? שזה כאילו, הייתי אומר, זה היותר אימון מסורתי, בוא נגיד, זה כאילו, אם אתה זה, אז נותנים עונש, אם אתה עושה משהו טוב, אז אתה מקבל פרס, זה גם משהו, ואז יש משהו שנקרא transformation leadership, שהרעיון שלנו הוא שאנחנו רוצים לשנות את החיים של הספורטאים לטובה, אוקיי? שזה דורש מאיתנו הרבה, זה דורש שנהיה מאוד מעורבים, אוקיי? זה דורש שנהיה ממש בקצה של הסקאלה של המעורבות, אבל זה הדרך הכי אפקטיבית, אוקיי? הכי יעילה, שזה בעצם מה שאנחנו אומרים שחשוב לנו להשפיע. אוקיי? אז אם אנחנו רוצים להשפיע, אנחנו צריכים להיות באזור הזה. אז מה זה מנהיגות טרנספורמטיבית? אוקיי, עוד פעם, יש להם עכשיו את ה-4 eyes, אוקיי? זה גם, זה מאותם חוקרים. אז היה לנו את ה-4 C's של מה אנחנו רוצים להשיג, זה איך שאנחנו משיגים את זה. בסוג התנהגות מסוימת, אוקיי? אז כאילו באנגלית זה idealized influence, inspirational motivation, individualized consideration ו-intellectual stimulation. אז תרגמנו את זה לעברית, אוקיי? השפעה אידיאלית, זה אומר דוגמה אישית, בתכלס, אוקיי? כאילו, אנחנו צריכים, מה שאנחנו דורשים, אנחנו צריכים לעשות בעצמנו. אוקיי? אנחנו אומרים צריך להגיע בזמן, אז אנחנו צריכים להגיע בזמן. אנחנו אומרים צריך להתכונן לאימון, אז אנחנו צריכים להתכונן לאימון. אנחנו צריכים להיות ספורטיביים, לא לצעוק על השופט, אנחנו לא יכולים לצעוק על השופט. אתם לא יכולים להיות כאילו מאמן שאומר אל דברו עם השופט, ואתם מאבדים את הראש כאילו כשהוא עושה טעות או משהו כזה. צריכים להדגים את מה שאנחנו דורשים, אוקיי? השראה למוטיבציה, זאת אומרת זה הרעיון של להאמין בספורטאים ושהם ירגישו שאנחנו מאמינים בהם ושאנחנו עוזרים להם לראות מה הם יכולים להיות, כי בטח אם אנחנו עם שחקנים צעירים אבל גם בבוגרים הם צריכים לעזור להם להאמין בעצמם. הקטע הזה של הביטחון עצמי, של הערך עצמי חיובי, אנחנו צריכים לעזור לזה לגדול על ידי זה שאנחנו מראים להם שאנחנו מאמינים בהם ונותנים להם איזשהו חזון למה הם יכולים להיות ואיפה הם יכולים לשפר את עצמם. מספר 3 פה זה הכללה בתהליך הלמידה, אז כאילו הרעיון לנו אין את כל התשובות, אוקיי? גם הספורטאים יכולים לפעמים להציע, תעשו איזשהו תרגיל והשחקנים אומרים שום זה משעמם, או זה לא מרגיש כאילו, בחיים לא הייתי עושה את זה במשחק, כאילו זה לא מרגיש נכון, משהו פה לא, זה, אז צריך לתת להם גם את האפשרות, כאילו לפעמים להעביר חימום לעצמם, או לחשוב על תרגיל בעצמם, או לתת להם איזשהו חופש טקטי, או לתת להם משימות שאולי הם צריכים, טוב, שבוע הבא אתה מלמד, עושה הרצאה על משהו, או אתה צריך ללמד את הכיתה על
משהו אחר, אוקיי? והתחשבות אישית, שזה להבין שכל בן אדם הוא שונה, אוקיי? כל בן אדם מגיע עם איזה, בא ממסלול אחר, אוקיי? עם דברים אחרים, עם הורים אחרים, עם אחים, בלי אחים, שיחק כדורעף לפני, לא שיחק כדורעף לפני, מדבר עברית, לא מדבר עברית, לא יודע מה, כאילו יכול להיות מיליון דברים שהם עושים את הבן אדם ייחודי, וצריך להבין שלא כולם אותו דבר, ולא כולם מתאים להם אותם דברים, ואנחנו בתור מאמנים, הקושי הגדול הוא להבין מי הבן אדם שעומד מולנו, ואיך אנחנו יכולים לעזור לבן אדם הזה ספציפית. אוקיי, אז זה אולי תצלמו לעצמכם. בסדר? זה איזשהו משהו שאני וגלעד בנינו את הקורס הזה, זה היה כאילו, התחלנו בפרק הזה, זה הפרק הראשון של הקורס, והטבלה הזאת חוזרת על עצמה בכל מקום. אוקיי? כי לא ידענו שזה יהיה ככה, אבל ככל שבנינו את הקורס, פתאום ראינו, גם פה זה רלוונטי, גם פה זה רלוונטי, גם פה זה רלוונטי. אוקיי? אז פה זה, אמרתי, אני אתן לכם כמה דברים שאולי אתם עושים כבר, יכול להיות שאתם מזהים כמה דברים שאתם עושים כבר, ואתם יודעים שהם חשובים, או לא יודעים שהם חשובים, אז תדעו שזה הדברים שאם אתם יכולים לעשות את הדברים האלה, את ההתנהגויות האלה. מה זה להראות פגיעות? תכף אני אסביר את זה. אני אעבור אחר כך, אבל אם אתם יכולים לעשות את הדברים האלה, אתם בדרך להיות הסוג מנהיגים האלה, הטרנספורמטיביים. אז כאילו עכשיו יש פה את 4 המרכיבים האלה שאמרנו מקודם, אוקיי, ה-4 eyes. אז קודם כל, השפעה אידיאלית, אמרנו, אנחנו צריכים להיות דוגמה אישית, אז הסברה והדגמה של ערכים חיוביים, נראה לי די ברור, אבל כל אחד צריך לחשוב בשביל עצמו מה זה אומר בשבילי להיות בן אדם טוב. אוקיי, כי אמרו, המאמן מצוין הוא בן אדם מצוין, הוא לא רק מאמן מצוין, הוא מישהו שראוי להערכה גם מעבר לספורט. אוקיי? ולהראות פגיעות בצניעות זה חלק מזה, להראות שאנחנו לא מושלמים, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים הכל. זה יכול להיות להודות בטעויות מול הקבוצה, תגיד, שמעו, אתמול צעקתי עליכם, או צעקתי על השופט, לא הייתי צריך לעשות את זה. אנושיות. או לדבר לספורטאי שאולי הוצאת אותו מהמשחק, ואמרת, תשמע, אני עשיתי טעות, לא הייתי צריך להוציא אותך, או נתתי הוראות טקטיות, כאילו, להראות שאתם גם יכולים לטעות, זה מראה איזשהו משהו, אוקיי? השראה למוטיבציה, זה אומר דיון על מטרות וציפיות, זאת אומרת, להראות מה אנחנו מנסים להשיג בתור קבוצה, אוקיי? מה כל אחד בקבוצה צריך להשיג. אמונה, אמרנו, אנחנו צריכים שכל שחקן יבין שאנחנו רואים אותו כבן אדם ומאמינים בפוטנציאל שלו כבן אדם קודם כל, אבל גם כספורטאי, מה הם יכולים לעשות, לאיזה גבהים אנחנו חושבים שהם יכולים להגיע. חזון קבוצתי, אוקיי, שכל הקבוצה, אנחנו צריכים לנסות להגיע למצב שכל הקבוצה מלוכדת סביב איזשהו רעיון מסוים. איזה קבוצה אנחנו רוצים להיות? אנחנו רוצים להיות קבוצה חברתית, אנחנו רוצים להיות תחרותיים, איך אנחנו רוצים לדבר אחד אל השני, איך אנחנו רוצים לשחק, אנחנו רוצים לשחק מהר, אנחנו רוצים לשחק לאט, אנחנו רוצים להיות אגרסיביים, אנחנו רוצים לשחק בלי טעויות, לא יודע מה, כאילו זה יכול להיות גם ברמה כאילו ההתנהגותית ממש, גם ברמה הטקטית וכל מיני דברים כאלה. משימות ותפקידים בעלי משמעות ואתגר, זאת אומרת, זה יכול להיות כאילו מישהו אחראי על המוזיקה של החימום, כאילו מישהו שאולי הוא לא השחקן הכי טוב, אבל הוא די-ג'יי כזה, אוהב זה, שהוא יהיה אחראי על הדבר הזה, שמישהו יהיה אחראי יש כאלה שהם ממש טובים בעידוד, וכאלה שהם, לא יודע מה, כל שחקן יכול להיות לו שהוא תפקיד בתוך הקבוצה, שהוא באמת, הוא צריך להרגיש שיש לו משמעות, אוקיי? ואם אנחנו חושבים שיש לזה משמעות, אז להסביר לו למה אנחנו חושבים שזה חשוב, שכולם ירגישו שהם חלק מההצלחה שלו.
הכללה בתהליך הלמידה, אז זאת אומרת קבלת משוב, זאת אומרת להיות פתוח ולתת מקום לספורטאים, לספורטאיות, לדבר, להגיד לנו, כאילו, שיהיה להם נוח להגיד לנו, תשמע, המאמן, חר תרגיל היום, כאילו, לא אהבתי את האימון, זה היה, לא אהבתי את זה. בשביל מה אנחנו עושים את זה? אבל המשוב הזה, לדעתי, הוא צריך להיות, אתה יודע, כמה מקום אתה נותן לילדות בכיתה ז' לתת את המשוב, כי אז אתה כמנהיג של הקבוצה, אז אתה יכול להתערב. אז סבבה, אז אני אומר, יש כאילו משוב, ואתה עדיין מקבל את ההחלטות. זאת אומרת, אתה יכול להיות פתוח להצעות, אתה לא צריך לקבל כל דבר שמציעים לך. לא מבחינת לקבל, אלא כמה אני רוצה לתת לזה מקום כרגע, אתה יודע, ילדות כיתה ז', זה לא משנה, זה גם בגילאים המבוגרים. אז כל יותר נותן מקום למשוב. כל סיטואציה היא שונה, אתה צודק, ואנחנו צריכים להפעיל שיקול דעת של כמה, אבל זה כן חשוב שהם ירגישו שיש להם איזושהי שליטה או השפעה על מה קורה באימון, בקבוצה וזה, ואתה יכול להחליט בתור המאמן איפה אתה נותן להם את כאילו, אתה יכול להגיד... נהנתם, נגיד, למשל. כן, אז אני אומר, אתה יכול לתת להם מקומות שהם יכולים לקבל, שהם יכולים לתת לך משוב, וחלק דברים שאתה אומר, קיבלתי, אבל אני יודע יותר ממך, אז כאילו אנחנו נעשה מה שאני אמרתי, אבל אני אקח את זה לתשומת ליבי. כאילו, מספיק שאתה מראה שאתה מקבל, אתה מקשיב. שאתה שומע, שאתה... כן, אתה יכול לא להסכים. כן. אבל זה חשוב שירגישו ששומעים אותם. כן. אוקיי? תרשה לי לא להסכים. למה? אתה הרבה את הקבוצה. מהר מאוד. ברגע שאתה שם פס על הילדים, אני לא שם פס על הילדים, אבל אני לא פותח להם מקום למשוב, נקודה. למה? כי כשאני פתחתי השנה מקום למשוב, באחת הקבוצות שלי, קיבלתי 80,000 הודעות. לא, היא לא צריכה להיות בהרכב ביום שבת. זאתי, אני לא סובלת אותה, והיא זה ככה. אוקיי. אז אני אומר, אז אתה צריך... רגע, ומה, אתה רוצה שבנות יביאו לך משוב על איך למען את האימון? כאילו, אתה אמור... לא, זה, אבל אם מישהו... המשוב היחיד שיש שבכיתות ז' אני מקבל, שהן שולחות לי אחרי זה, וואי, איזה כיף היה, איזה כיף. אבל הן לא כותבות. אני רוצה שתעשה ככה, זה לא המקום שלהם. אתה מאמן, אתה מחליט. אלא אם כן מי שבא ואומר לך, אוי, תקשיב, זה ממש קשה לי וזה, אוקיי, אבל זה יכול להיות... תראה, אתה יכול גם... לא בקטע של לבוא ושהם ינהלו אותך, ממש לא. אז אתה יכול להגביל, אתה יכול להגיד, תשמעו, זה לא לשיקולכם. אוקיי, אתה יכול להגדיר גבולות. אני לא אומר שהן לא שוות אליך. אתה עדיין, אתה מחליט, אתה מאמן. אבל לתת מקום שמרגישים שיש להם אפשרות להשפיע. מישהו שמרגיש שאין לו... הוא חי בדיקטטורה. אנשים לא רוצים לחיות בדיקטטורה. אתה צריך שיהיה לך הצבעה. יכול להיות שההצבעה שלך לא שווה הרבה, אבל שיהיה לך איזשהו קול. לאנשים שאין להם קול, אין... זה הורג לך את המוטיבציה. אתה יכול לא להסכים, זה בסדר. אני מקבל את המשוב שלך. אני לא מסכים במעט האחוזים. זאת אומרת, יש, בהחלט תמיד יש את המרווח הזה, שיש מקום וזה, אבל לא... אז אני אומר, כל מאמן, אתם מכירים את הקבוצות שלכם, ואת הסיטואציה שלכם, אתם צריכים להפעיל שיקול דעת. מתי זה מתאים, ובאיזה סיטואציה. לא, כי יש גם, זה השיטה היותר מתחברת לקטע המערבי. בקטע הפחות מערבי, למשל כל הנושא של הגרוש הסובייטי בזמנו, אני לא חושב שאחת השחקניות הייתה באה ואומרת איזשהו משהו למאמן, ושאלה בועד אותה באותו רגע כבינימט. אני לא אומר שזה טוב. אני אומר אבל שיש, צריך למצוא את הסימביוזה בין הקיצוני הזה לפתוח מדי. כי הפתוח מדי, אתה יודע, אומרים למה ישראלים לא עושים סקס ברחוב? כי כולם אומרים, תעשה ככה, היא תעשה ככה. כאילו אין מקום, אתה מבין? כל אחד, שני יהודים, אז עוד פעם, יוצאים במקום. אנחנו מסכימים.
יש, כאילו... זה לא בלתי מוגבל, צריך לשים גבולות. ברור. זה בסדר, אוקיי, בואו נמשיך, שנייה. הדגשה של תהליך הלמידה, אוקיי, זה, אמרנו שיתוף בקבלת החלטות, עוד פעם, אחריות, יכול להיות אחריות על החימום, שהוא משהו כאילו מאוד זה, ויכול להיות על ארגון על העולם. משהו, יכול להיות, וגם עוד פעם, תלוי מה הרמה של הקבוצה, כאילו, אני נגיד, אני מאמן את אופק בליגה הלאומית, הוא הקפטן של הקבוצה, אז לפעמים השחקנים על המגרש, הם שחקנים מנוסים, רואים משהו שקשה לי לראות אותו מהצד, והם רוצים לעשות שינוי בטקטיקה, אז אני נותן להם, כאילו, אם הוא מרגיש, מה, דופקים אותי פה על הישר, כאילו, אמרנו שאנחנו חוסמים אלכסון, אבל אני מרגיש שכאילו חותכים אותנו פה, אז הוא יכול לשנות את הטקטיקה. יכול להיות שמה שאני אמרתי מראש לא מתאים, המשחק, ויכול להיות זה, אבל עוד פעם, זה תלוי איפה, זה עם שחקנים בוגרים ומנוסים, לא עם ילדים בכיתה ז'. זה יותר מתחבר לי עם הקבלת משוב, פחות עם הקבלת החלטות. אז אני אומר, זה הולך, זה יד ביד, זה הולך יד ביד, אוקיי? הדגשה של תהליך הלמידה, אוקיי? הרעיון הזה שבעצם כל הספורט הוא תהליך התפתחות, אוקיי? גם בשבילנו בתור המאמנים, אבל גם בספורטאים, כאילו החוויה של לעבור עונה הוא מין מיקרוקוזום כזה של החיים, כן? כאילו יש עונה, משתפרים, יש עליות, יש ירידות, יש שמחה, יש עצב, יש את כל זה, בסביבה יחסית בטוחה, כן? כאילו, אם אתה מפסיד את האליפות, אז כאילו, בדרך כלל לא קורה יותר מדי, חוץ מזה שאתה עצוב איזה כמה ימים, או שזה נותן לך מוטיבציה לעונה הבאה, אבל כאילו, להדגיש את זה המטרה שלנו היא קודם כל ללמוד ולהשתפר, אוקיי? והתחשבות אישית, זה עוד פעם, חלק מהדברים גם מתחברים כאילו אחד לשני, כן? כאילו, עניין ברגשות ונקודת המבט של הספורטאים, זה גם לא חייב להיות כאילו קשור לספורט. נגיד שזה מאמן שאני מאמן איתו ברמת אביב, שהוא מקפיד להגיע מוקדם לאולם, והוא מקפיד לראות איך כל שחקנית שלו נכנסת לאולם, הוא מסתכל על הפרצוף שלהם. זה לא אופק. זה לא אופק, אבל הוא אופק מאמן, אבל אופק גם מאוד רגיש. אבל זה מאמן אחר, שהוא מאוד ותיק, ואימן גם שחקנים מאוד טובים, ושחקנים תחת שלקחה אליפות עכשיו, אבל הוא מקפיד לראות איך הן נכנסות לאולם, הן כאילו נכנסות כאילו ככה, או שהן כאילו מראש בטלפון, או ש... מה הוא עושה עם זה? הוא מסתכל אפילו איזה נעליים הם באו, הם באו עם הנעלי ספורט האמיתיות שלהם, או עם כזה מין סתם נעלי בית ספר, והם לא באו לעשות... זה אני מדבר על כאילו קבוצות זין כאלה שזה עוד... אתה מסתכל או שהוא עושה עם זה משהו? לא, הוא מדבר איתם. חצי ממה שדני עושה זה פשוט שיחות. דני מדהים. כן. כן. אבל זה לא הוא מאוד מקפיד על לראות איך הם יחזור. הוא אומר להם שלום, ואם מישהי לא באה להגיד לו שלום, אז הוא הולך אליה. כאילו, לראות ואיפה הם מגיעים לזה, כי כל יום אתם יכולים לחשוב על השחקן איזשהו משהו, אבל כל יום הם באים משהו אחר. נגיד, אופק בא, עצבני אתמול למשחק, שלא ראיתי אותו כל העונה, וזה לא אופייני לו, והייתי צריך לשאול אותו, כאילו, מה קרה? כאילו, היה שיחה על זה אחרי זה. אוקיי? אבל כאילו, אבל תבינו שגם אם יש איזשהו שחקן או שחקנית עם אופי מסוים, זה לא אומר שכל יום הם יהיו ככה. יש ימים שהם יבואו ככה, יכול להיות שקורה משהו בבית. ההורים מתגרשים. הם אף יום לא אותו דבר. הם אף יום לא אותו דבר, בדיוק, יש אוקיי? משהו אחר. אני לא יודע, ההורים מתגרשים, החברה, רבו עם החברה, לא יודע מה קרה. אוקיי? לא הצליח, היה מבחן אתמול, יש מבחן מחר, לא יודע מה. מישהו בקבוצה אמר להם משהו, הכל משפיע. אני יכול להגיד על דני, שנגיד היינו עושים את המשחקים של הכיתות ז'-ח', אז אתה רואה את הגישה שלו לבנות, ואתה רואה, קודם כל הוא אומר לך למאמן היריב, הוא לא אומר לך בהצלחה, הוא אומר לך שיהנו. קודם כל שיהנו. הם עושות טעויות, הוא אף פעם לא יגיד להם משהו רע, הוא תמיד משבח את הדברים הטובים שהן עושות.
כאילו, אני גם התאמנתי אצלו בתור אחד שעשה קורס מדריכים בלי רקע בכדורעף, בלי כלום. הגעתי אליו אחרי שהייתי בקבוצה אחרת. אני לא יודע מי יותר מקצועי, מי יש לו יותר ידע. אצל דני אני למדתי הרבה יותר, כי הרגשתי שאני יכול לבוא ולשאול אותו ולהרגיש פתוח, ולהרגיש פתוח גם לעשות את הטעויות, וכאילו, יש מישהו שרואה אותי, שמרגיש אותי שזה, ובתור בן אדם בוגר, לא ילד או ילדה בכיתה ז'-ח'. אז אני יכול להגיד לכם שנגיד דני, למשל, הדבר שהכי חשוב לו, ורואים את זה כאילו בכל מה שהוא עושה, שזה בדיוק מה שהוא אמרת, הוא אמר, אני רוצה שכל ילד וילדה שעוברים פה בזה, ירגישו שרואים אותם. שזה משהו, כאילו, כולם רוצים את זה. כולם רוצים שמישהו יראה אותם. גם אני בתור מבוגר בן 30. כולם רוצים את זה. כולם רוצים את זה. זה משהו שהוא כאילו, לכל בן אדם, זה חשוב לו שיראו אותו. כן. ולא יודע למה זה בא לדני, אבל דני זה הזה שלו. בשבילו זה הדבר הכי חשוב, שכל שחקן ושחקנית ירגישו שהוא רואה אותם. הוא סיפר לי למה, אגב. לא יודע אם זה לשתף, אבל לכל אחד יש סיבה שלו, אבל זה גם משהו כאילו לחשוב עליו, מה הדבר הכי חשוב לכם. אני אגיד לכם שלי, זה שיהיה כיף. חשוב לי שיהיה כיף. כאילו מבחינתי, אנחנו בענף הזה ספציפית, כי זה כיף. זה ענף ספורט שהכי כיף לי לשחק אותו. אני רוצה להגיד עוד דוגמה. ראיתי רעיון של מאמן של החופים שלה, נראה לי איך קוראים לו, אוהד רדקו. והוא אמר שהוא פתאום הבין מה הוא עשה, שהוא שמע מהשחקנים שלו שהם איבדו את חדוות המשחק באיזשהו רעיון. הוא כל הזמן הלך כאילו יותר מדי טקטיקה, ותעשו ככה ותעשו ככה, והמון תרגילים כאלה וניתוחים של מצב. ואז הוא אמר שהשחקנים שלו כבר הפסיקו ליהנות, כי הם שכחו כבר, הוא שכח שזה משחק. אני אגיד לך איפה ראית את זה, בהרצאה שלי. לא, ראיתי את זה בהרצאה באיזה פוסט, יכול להיות, כאילו, כן, אני אבל הבאתי את זה בהרצאה. אני ראיתי את זה באיזשהו רעיון שלו, כאילו, בפייסבוק או משהו. אז לקחתי את זה. אוקיי, הדגשה של, תכף אנחנו נצא להפסקה, בסדר? הדגשה של הצלחות ותחומות של הספורטאים, אוקיי, זה גם כאילו, זה עוד פעם מתקשר לעניין הזה של חלוקת משימות, זה גם להכיר בזה, אוקיי? שמישהו עושה משהו טוב, מישהו הביא פלייליסט פגז כאילו לחימום, כאילו להגיד להם, מישהו עשה איזה מהלך גדול או עשה משהו חדש, כאילו עשה משהו שהוא לא הצליח לפני חודש, להרים להם על זה. חסן אמר לי מה אתם עושים עם מחיית כפיים? אם למשל שחקנית עשתה משהו כאילו יוצא מהכלל, אז אני עוצר את האימון וכולם מוחאים כפיים, אוקיי? זה חשוב מאוד. אז עוד פעם, זה דברים שזה לא כאילו, זה לא רשימה שאני הכנתי, זה כאילו איזשהו משהו שהם כאילו הם הגדירו את זה לפי כאילו רעיונות זה חבר'ה שכאילו כתבו, זה דברים שאם אתם תצליחו ליישם אותם כאילו ברמה כאילו השבועית, חודשית, יומית, שנתית, ההשפעה שלכם תהיה הרבה יותר. השחקנים יהיו טובים יותר. גם השחקנים יהיו יותר טובים, אבל גם כל הדברים האחרים יהיו יותר טובים. המוטיבציה תגדל, הם יותר יגיעו עם יותר אש לאימון, יותר, כאילו זה מכפיל לכם, כל התוכן של האימון שאתם שמים, הוא מוכפל על ידי המוטיבציה והרגשות החיוביים של השחקנים. השחקנים זה לא רובוטים, אז כאילו זה לא כאילו זה לא כמו במטריקס, שכאילו מזריקים לו את הנתונים והוא יודע קונג-פו. הוא צריך כאילו להתאמן ולהתאמן חזק ולרצות לחטוף מכות בדרך כדי זה לא עובד כאילו לבד. אז זה החלק האחרון פה, זה של איך מנווטים את עצמנו בדרך הזאת, אוקיי? כאילו, אנחנו לא יודעים מה הדרך, אז אחד מהדברים שאני למדתי כשהייתי מאמן פה, הגיע לנו פסיכולוג ספורט שהביא את הרעיון של מצפן ערכים, אוקיי? של מצפן ערכים, של איך אנחנו מקבלים החלטות ביום יום ובכלל החלטות קשות, נגיד אם לשתף מישהו במשחק או לא לשתף מישהו במשחק, לעשות משחק באימון או אימון כושר או לא יודע מה, כאילו איך לעשות את הדברים האלה. זה איזשהו ציטוט של מספר, אבל כאילו איך אנחנו יכולים
צריכים כדי לתת כל כך הרבה לספורטאים, להיות מעורבים ולהתעניין ברגשות של כל אחד וכל הדברים האלה, אנחנו צריכים גם לטפל בעצמנו, אוקיי? אנחנו צריכים לישון מספיק, שאני באופק בטוח לא ישבנו מספיק אתמול. חזרנו אתמול ממשחק בירושלים ב1:00 בלילה, אבל לטפל בעצמנו, לאכול כמו שצריך, ללמוד, ללכת לקורסים וכל מיני דברים כאלה, כדי שאנחנו נוכל להיות יותר טובים של הספורטאים. אז כאילו, זה איזשהו משהו שלקחנו עשינו קורס עזרה ראשונה, יש משולש החיים, מכירים את זה שכאילו יש את מערכת לב ריאה והעצבים כאילו יש נשימה, יש לב ויש את המערכת העצבי, אוקיי? אז כאילו, אם נושמים, אז יש דופק, לא צריך לבדוק אם יש דופק. אבל אם לא נושמים, צריך לבדוק אם יש דופק. אז הדבר העיקרי פה, שהוא הבסיס בשבילנו, okay? כדי שנוכל לעשות את האימון המיטבי הזה, תשפיץ, כדי שנוכל לעשות את ההשפעה החיובית הזאת שאנחנו רוצים, okay? השפעה חיובית על חיי הספורטאים, אנחנו צריכים את הדברים האלה, אנחנו צריכים לדעת מה חשוב לנו, אנחנו צריכים לטפל בעצמנו, אנחנו צריכים ללמוד כל הזמן, אוקיי? להוסיף את זה לאחרונה. העניין הזה, תחשבו על עצמכם כמגדל מים, אוקיי? אם אתם רוצים לתת הרבה לספורטאים, אתם צריכים להיות מלאים. אם אתם תבואו גמורים לאימון, אתם לא תצליחו, אתם לא תשימו לב לדברים, אתם תהיו עצבניים יותר, אתם לא תוכלו להשפיע בצורה שאתם רוצים להשפיע, אם אתם תבואו גמורים לאימונים. אוקיי? אז אתם צריכים לוודא שאתם מתכוננים לאימון, כדי שזה, כי גם לא הייתם רוצים שספורטאים יבואו לאימון בלי לאכול לפני, או בלי לישון בלילה לפני, או כל מיני דברים כאלה. אנחנו צריכים לטפל בעצמנו כדי שנוכל גם לעזור לספורטאים. גם הרעיון הזה של המסכת חמצן. בטיסה, תמיד אומרים, ההורה צריך קודם לשים עליו את המסכת חמצן, אחרי זה לטפל בילד. אז אותו רעיון, אז יש כל מיני דברים שהם כאילו קשורים לדברים שעוזרים לנו, ולכל אחד יש דברים אחרים, תחביבים, ללכת למסיבות, לא יודע מה. יכול להיות כל מיני דברים שעוזרים לנו למלא את עצמנו ולהחזיר את עצמנו להתאושש. לפעמים העונה שוחקת, יש הרבה משחקים באותו שבוע ואתם גמורים ולא יודע מה. צריך למצוא דרך כאילו כל יום להגיע מלאים כדי שנוכל לתת לספורטאים שלנו משהו. וזה עוד איזשהו רעיון שהרבה פעמים אנחנו מזניחים את עצמנו, אבל לא היינו נותנים לספורטאית שלנו לעשות את זה, כאילו לא לאכול, לא לישון או לא יודע מה, לא היינו נותנים להם לעשות את זה. וזה האחרון לפני שנצא להפסקה, משהו שאני מציע לכם לעשות בעצמכם, זה משהו שעשיתי אותו כבר לפני כמה שנים. כתבתי לפני כמה, לא חשבתי על זה בתור מצפן, פעם ראשונה שעשיתי את זה, זה איזה קואוצ'ר שהיה לי בעבודה הקודמת שלי, אפילו לא בתור מאמן, נתן לי כאילו לכתוב מה חשוב לי, כדי היה לי איזה תרגיל כזה לעשות מפת חיים, והוא נתן לי לכתוב לעצמי, ואז הגיע איזה פסיכולוג ספורט שעשה את התרגיל הזה עם הקבוצה שלנו פה באקדמיה, שהוא רוצה שהקבוצה תחליט מה חשוב לה, אבל אני לקחתי את מה שעשיתי לפני 10 שנים, שמתי את זה בתוך זה למצפן אישי, אוקיי? חושב פה. עוד פעם, יש לנו כאילו, יש לקחת אליפות, אבל יש כאילו איזה כיוון אנחנו רוצים לעבוד. אנחנו רוצים להיות הכי טובים השנה, או שאנחנו רוצים להיות הכי טובים שאנחנו יכולים להיות כל הזמן. אוקיי? אז כאילו, לחשוב על משהו שהוא מצפן נותן איזשהו כיוון שהוא אינסופי. זה לא רק להשיג איזושהי מטרה, לנצח משחק, לנצח גמר. זה משהו שאנחנו כל הזמן יכולים לכוון את עצמנו לפי, וזה יכול גם להשתנות, ולשאול את עצמכם איזה סוג של בן אדם, מאמן, הורה, הנה אתה אבא עכשיו, מתי, נכון? אז איזה סוג אבא אני רוצה להיות, איזה סוג אח, איזה סוג בן, איזה סוג אחות, או הכל, כאילו זה חשוב לדעת מה חשוב לנו,
זה עוזר לנווט את ההתנהגות שלנו, ולראות אם מה שאנחנו אומרים שחשוב לנו באמת תואם את איך שאנחנו מתנהגים. אוקיי? וזה שלי, אוקיי? אז אמרתי לכם, כיף, אוקיי? זה איזשהו משפט כשהייתי פה שחקן באקדמיה, היינו הענף כדור הראשון שהיה פה, והיה פה שחייה וג'ודו כן, סליחה, היינו הענף קבוצתי הראשון. היה פה ג'ודו, שחייה וכדורסל. והשחייה במיוחד, שהיו הכי ותיקים, ראו אותנו כאלה שכונה ועושים מלא רעש וזה. והדרך שהם כאילו צחקו עלינו, אמרו, כדורעף זה לא ספורט, זה משחק. כאילו, שחייה זה ספורט, כדורעף זה משחק. וזה היה מין כאילו יריד. עשיתם קורס מאמנים ביחד? לא קורס מאמנים, הייתי ספורטאי פה, הייתי באקדמיה, כאילו, כשהייתי בתיכון. אוקיי? אז זה היה כאילו, היה לנו איזה יריבות איתם. הלכתם איתם מכות? לא, אבל ניצחנו אותם 2 נגד 6. ללכת מכות נגד הג'ודו, לא חושב שזה טוב. בשחייה לא היה סיכוי. שיחקנו עם כדור מים פעם אחת, זה לא נגמר טוב. אבל מבחינתי, העניין הזה, שצריך לזכור שכדורעף זה משחק, ועושים אותו כי זה כיף, והחברה של הספורט והזה, יכול להיות שאנשים מסוימים כיף להם לשחות ולהיות עם הראש מתחת למים כל היום, אבל לא יודע, לי זה מעורר חלחלה. אוקיי, אבל אז אני אומר, אני עושה את זה כי אני אוהב את זה, והדברים פה שמסביב זה הערכים שאני יודע שאם אני עומד בהם, אז אני מקבל את האמצע פה. אוקיי? אם אני מתאמץ ואני מרוכז ואני פתוח, כאילו אני אומר את מה שאני חושב, אני לא מפחד כאילו להגיד את מי שאני באמת ולהיות אני עצמי, ושאני לומד כל הזמן, אוקיי? שאני מתפתח ושאני כאילו אני משתפר במה שאני עושה, וגם זה הקטע הזה שאמרנו של לראות, אוקיי? אז גם כאילו חשוב לי שיראו אותי, אבל חשוב לי גם לראות אנשים אחרים ולהקשיב וזה. כשאני עושה את הדברים האלה, אז אני מרגיש את הדבר הזה באמצע. כיף לי, אני מרגיש טוב עם עצמי, אני מרגיש שאני משפיע, אני מרגיש שאני עושה את מה שאני אמור לעשות. אז נעשה עכשיו הפסקה של איזה 10 דקות. אני מאוד ממליץ לכם לעשות את זה לעצמכם. יכול להיות שכבר עשיתם את זה באיזשהו קונסטלציה לעצמכם, אבל זה עוזר לקבל החלטות, אפילו ברמה של מה אני עושה היום, את מי אני מכניס במשחק. כאילו יכול להיות שיש 2 שחקנים שאולי שחקן אחד קצת יותר טוב, אבל הוא חרא בן אדם. כאילו הוא לא מתנהג יפה לשחקנים אחרים. ואמרנו שזה חשוב לנו. אבל הוא לא... אולי אנחנו ננצח את המשחק שהוא בפנים, אבל אף אחד כאילו בקבוצה לא אוהב אותו כי הוא מתנהג כמו חרא. אז אולי עדיף שהוא לא ישחק. אולי עדיף להפסיד את המשחק. יכול להיות שזה יותר חשוב, אם זה מה שחשוב לנו. יכול להיות שמה שחשוב לי זה לנצח בכל מחיר. זה גם יכול להיות, זה לא חיובי במיוחד, אבל זה גם יכול להיות איזה משהו, אבל אתם צריכים להחליט מה חשוב לכם באופן אישי, ואז אם תעשו את זה אתם תהיו כבר מאמנים יותר טובים, כי אתם תהיו עקביים, כאילו אתם תעשו זה, והידעו מה לצפות מכם גם. בואו נעשה הפסקה, 10 דקות, ב-11:15 אנחנו חוזרים, אוקיי?
ספורטאים אירופה בטח. ספרד או אירופה? לא בטוח שכולם מכירים. קריית שמונה. מטורפים שם. תקשיב, אתה רואה ילדים, אוקיי, 3-4 טוב. מאמנים. רוחו על משקפיים. אתם איתי? אז שאלה, למה בעצם אנחנו צריכים עקרונות? אוקיי, אמרתי לכם שכשהתחלתי לאמן, אמרתי, טוב, אני יודע לשחק, אבל אני לא יודע איך לאמן בצורה טובה או לא טובה, כאילו חוץ נגיד לעשות תרגילים של מאמנים שעשו לי, כאילו אמרתי, היו לי איזה 15 מאמנים באיזשהו שלב, יכול פשוט לקחת תרגילים שאהבתי בתור שחקן ולעשות אותם, נכון? כאילו זה גם דרך לעשות זה, אבל שאלה של כאילו למה בעצם צריך עקרונות, אז איזשהו ציטוט שאני מאוד אוהב כאילו בעניין הזה, שכאילו יש המון שיטות, אבל עקרונות יש יחסית מעט, אוקיי? אפשר לעשות, יש המון שיטות, יש מאמנים אלופי עולם בכדורעף שמאמנים בצורה מאוד שונה, אז השיטות שלהם שונות, אבל העקרונות של הלמידה הם אוניברסליים, אוקיי? וחשוב שנדע אותם כדי שנוכל להחליט איזה שיטה מתאימה באיזה סיטואציה, שיהיה יותר קל. אוקיי? אז שאלה שמאוד הטרידה אותי, כאילו בתור מאמן מתחיל, הייתה איך אנחנו יודעים שהתרגיל שעשינו עכשיו עוזר בכלל. כאילו איך אתה יודע אוקיי, התרגיל הזה הוא בכלל עושה, נגיד יש לנו 3 תרגילים באימון. כאילו תרגיל א', תרגיל ב', תרגיל ג'. אולי תרגיל א' לא עוזר בכלל, ותרגיל ב' לא רק שלא עוזר, הוא הופך את השחקנים שלנו ליותר גרועים. תרגיל ג' הוא תרגיל מעולה, והוא ממש עוזר לספורטאים שלנו. ואנחנו רואים שמשתפרים. איך אנחנו יודעים איזה מהתרגילים האלה עשה את העבודה? יכול להיות שאם היינו עושים רק את ג' או דברים בסגנון של ג' הם היו משתפרים הרבה יותר. יכול להיות שכאילו חלק מהזמן אנחנו מבזבזים את האימון, וחלק מהזמן יכול להיות שאנחנו עושים דברים שמפתחים הרגלים מאוד לא טובים. Okay? זה גם יכול להיות. יכול להיות שאנחנו עושים דברים שכאילו ממש מזיקים כאילו ליכולת של הספורטאים שלנו. אז התשובה שלי לשאלה הזאת היא לפנות למחקר. אוקיי? למצוא מחקרים מדעיים שבדקו, כאילו בדקו בניסיונות וזה, מה העקרונות, אוקיי? של הלמידה, זה איזה מכון מחקר שזה בכניסה, אוקיי? שאני, כמו שאמרתי, כשהתחלתי לאמן לא היה לי ניסיון, לא יכולתי להתבסס יותר מדי על כאילו על הניסיון שלי או על מחשבות שלי, יותר על רציתי להתבסס כמה שיותר על דברים מוכחים, okay? על דברים שיש להם איזשהו בסיס לפחות במחקר באיך שאני מאמן. אז יש פה הרבה דברים. אני כנראה אעבור זה מהר, אבל יש פה כמה דברים שכאילו חוזרים על עצמם באיזושהי צורה. ואני אגיד לכם, נגיד, יש כמה מקומות שאולי כדאי לצלם, שזה אולי איזשהו משהו שאם רק תיקחו את זה, אז זה חשוב, אבל ככה, קודם כל למה אנחנו צריכים עקרונות, ואני תכף אסביר מה ההבדל בין למידה לביצועים, שזה הבדל גדול, וזה משהו זה כאילו הדבר הכי בסיסי שצריכים להבין בתור מאמנים. איך אנחנו לומדים, זאת אומרת להבין כאילו איך התהליך הזה בכלל עובד, ואז העקרונות, כאילו מה הסביבה, מה סוגי תרגילים שמקדמים למידה יעילה. זאת אומרת, איך אנחנו יכולים לבזבז פחות זמן באימון על תרגילים שהם לא מועילים, ולעשות יותר דברים באימון שעוזרים לספורטאים שלנו להשתפר למשחק. אוקיי? אז עקרונות העיצוב והאימון, יש איזושהי שיטה שהתפתחה על בסיס איזו תיאוריה מסוימת שקוראים לה שיטת ההגבלות או שיטת האילוצים. Okay?
אוקיי? שזה פחות או יותר constraint led approach קוראים לזה באנגלית, אבל זה בערך מה שניסיתי לעשות באימון היום בבוקר. ואז איך זה נראה בפועל, יש איזשהו משהו שנקרא שרשרת הזהב. עוד פעם, לא המצאה שלי, זה איזשהו משהו שלקחו את כל לקחתי את זה כאילו מאיגוד המאמנים הבריטי או משהו כזה, שהם כאילו לקחו איזשהו גוף מחקר די גדול, וניסו להפוך את זה כאילו ליותר נגיש למאמנים, של איזושהי רשימה של דברים, שמבוסס על העקרונות האלה של הלמידה, והופך את האימונים ליותר יעילים. אז כאילו החמישה הדברים האלה זה כיף, מרגיש כמו המשחק, okay? שהפעילות תרגיש כמו המשחק, קבלת החלטות, okay? שהם צריכים להחליט, לקפוץ, לא לקפוץ, לחסום ימין, לחסום שמאל, okay? להנחית, לא להנחית, הרבה ניסיונות, הרבה נגיעות בכדור, okay? ומתיחת גבול היכולת, okay? שיהיה, זה לא יכול להיות קל מדי, אחרת לא לומדים. Okay? שזה מה שאנחנו נכנסים אליו עכשיו. Okay? אז זה... מה זה שרשרת הפח? זה הפוך. שרשרת הפח זה המצאה שלי. משעמם, okay? חוזר על עצמו, מעט ניסיונות, לא מקבלים החלטות. יש תרגילים כאלה, יש הרבה מאמנים שעושים תרגילים כאלה, שכאילו, נגיד תרגילי טכניקה, שכל אחד יודע מה הולך לקרות לפני שהוא בכלל מקבל את הכדור. אתה תמסור לפה, ואתה תמסור לפה, ואתה תמסור לפה, אין קבלת החלטות, זה לא נראה כמו המשחק, זה לא מרגיש כמו המשחק, זה לא כיף, זה משעמם. זה לא, זה בזבוז זמן, לדעתי, אוקיי? וגם לדעת המחקר, אוקיי? וזה גם קל מדי, אז גם חלק מהסיבה שזה משעמם. זה, התחלתי, כמעט סיימתי תואר שני, עוד יש לי עבודת גמר להגיש בשביל זה, אבל זה בקורס למידה מוטורית, המרצה נתן לנו את הדבר הזה, וזה פוצץ לי את המוח, הדבר הזה. גל זיו? גל זיו, כן. אוקיי? איזה שליטה שלך בשירות. לא, אני עושה אצלו גם עבודת גמר. בהצלחה. אז העניין הזה של למידה מול זה, עשו פה איזשהו, זה סוג המחקר, אחד הסוגי המחקר שאני מאוד אוהב, שזה מחקר על מחקרים. הם לקחו עשרות מחקרים על איזו שאלה מסוימת, ולקחו את כל המסקנות מכל מיני ניסיונות קטנים כאלה, ולקחו את זה למשהו שבאמת אתה יכול להסיק מסקנות. לפעמים כאילו ממחקר קטן לומדים כאילו לומדים איזשהו משהו ספציפי, שהוא לא בטוח שהוא ישים לזה, אבל כשרואים את זה שוב ושוב בהרבה סיטואציות שונות, שזה חוזר על עצמו תופעה, אז אפשר להגיד, אוקיי, זה עיקרון כבר. זה משהו שאנחנו יודעים שהוא נכון. אוקיי? אז יש הבדל בין למידה לביצועים. אוקיי? אתה יכול להחזיר שנייה את השקף? כן. יש לי את זה גם בתרגום לעברית, אם אתה רוצה, אני יכול לשלוח לך. כן. כי סיכמתי את זה, כי עשיתי סיכום ותרגום בעברית לפני כמה שנים. נשלח על זה. בזמן הקורונה. למה אתה לא מעביר לנו בעצם את המצגת? הוא בנה קורס. כי זה קורס בתשלום. בתשלום. אני יכול להביא לכם את המצגת, לא אכפת לי. אוסף מצגות. זה לא, הקורס זה לא המצגת, זה כאילו, מקום זה שתשלם הדברים אנחנו נותנים משימות ויותר מזה. לא משנה, אין לי בעיה, אני יכול להביא לכם. סמלי. אז יש הבדל בין למידה וביצועים. קודם כל, מה זה למידה? למידה זה שינוי קבוע, שנשמר. זה לא כאילו משהו שעשיתם עכשיו ומיד אחרי אתם טובים בזה, אלא משהו שעשיתם ועוד שבוע אתם טובים בזה ועוד חודש, וגם בסיטואציה אחרת. כאילו שאני יכול כאילו לחסום לא רק ברשת נמוכה, אלא גם ברשת גבוהה וגם בתנועה, וגם כשיש עוד מנחיתים ועוד... וביצועים זה משהו שהוא
זה ההפך בעצם, זה כאילו, זה דברים שכאילו, אוקיי, זה משהו שנמדד אחרי. עכשיו הבעיה, שעל ביצועים זה מה שאנחנו רואים, למידה קורית על פני תהליכי זמן קצת יותר ארוכים בדרך כלל, אוקיי? אז לא תמיד, מה שאנחנו הרבה פעמים חושבים, תראו, הילדים משתפרים בזה, ואז שבוע הבא או במשחק, פתאום זה נעלם, אז הם לא למדו. הם עשיתם משהו באימון, שהם התרגלו אליו, כאילו, וזה לא בא לידי ביטוי וזה לא בא לידי ביטוי במשחק, זה מראה שלא הייתה למידה. זה בעצם הזה. אוקיי? אז כאילו... או לא למידה מספקת. או לא למידה מספקת. בתכלס כל הזמן אנחנו לומדים כי בני אדם זה מכונות למידה. בתכלס, כאילו... ודווקא כשאתה עושה את התרגילים היותר מורכבים עם הקבלת החלטות וזה, יכול מאוד להיות שאתה לא תראה באימון הזה ובאימון הבא אתה לא תראה את השיפור ואתה כאילו חושב שאולי הם לא משתפרים טוב כדי, אבל זה לא... בשביל זה צריך עקרונות. זה בדיוק הסיבה שאנחנו ביעילים. אז זה בדיוק העניין, אוקיי? אז אנחנו רוצים שיהיה להם מיומנויות שהן עמידות וגמישות, אוקיי? שגם אחרי הרבה זמן הם יוכלו עדיין לשלוף את זה ויוכלו לעשות את זה, וגם בסיטואציות שלא הכנו אותם, כי המשחק מלא בסיטואציות משונות שלא... מאוד קשה לשחזר את כל מה שקורה במשחק, זה בלתי אפשרי, כאילו כל מסירה שאתם מקבלים היא שונה. כאילו יש לי קצת פה, החסימה עושה משהו אחר, הגנה עושה משהו אחר, לא יודע מה. תזמון קצת אחר, אוקיי? אז קודם כל כמה דברים כאילו מהזה. למידה יכולה להתרחש גם כשלא רואים שיפור בביצועים, אוקיי? יכול להיות שהם לומדים, גם כשהם עייפים, יכול להיות שהם לומדים, למרות שאתם לא רואים את זה. אוקיי? חסן סיפר לי איזה ילדה שכאילו היה לה, לא הצליחה להעביר סרף בעמידה, ועכשיו היא מוציאה ג'אמפ פלוט זה, והוא אמר שזה בא כאילו... בעמידה היא לא יודעת. והנה, בעמידה היא לא יודעת אפילו, היא לא יודעת בעמידה, אבל ג'אמפ פלוט היא מוציאה עד סוף המגרש. קטן, כזה מין, אצלכם ברמת אביב. אומרת לי, אני לא יודעת לצזר. תלכי מהצד. עשית צעדים מהצד, והצליחה. אוקיי, אז כאילו לפעמים יש גם כשיש, נראה כאילו יש איזה, זה לא זה, אתם תראו, במיוחד בילדים, פתאום יש להם איזה קליק כזה, שכאילו פתאום איזה יום אחד הם מצליחים לעשות משהו שלפני חודש הם כאילו לא הצליחו לעשות אותו, ואתם עובדים ולא רואים כלום, לא מתקדמים, ואז פתאום זה... לא בטוח שיש פה מחקר, אני שאני יודע איך הנכונה בלמידה. לא יודע, אני ילד שמנחית כאן, ואני רוצה שינחית יד ישרה. אני כל פעם זה עניין של זמן, אולי לא יכול, אולי לפעמים שלו חלשות. אתה לא יודע. אתה לא יודע. אז הרעיון הוא, לפחות הוא, לנסות לעשות דברים שמקדמים למידה, ולהבין אנחנו נדבר על זה, אבל זה בעצם לוקח קצת אמונה במחקר, נגיד. אוקיי? אז מה שקורה זה שתנאי אימון, אמרת, משהו מורכב, תנאי אימון שיוצרים הרבה טעויות, הם יותר יעילים ללמידה, ולהפך. אוקיי? הרבה פעמים, אם ההצלחה באימון יותר מדי גבוהה, לא בטוח שהם לומדים משהו. כאילו, אם אתם עושים תרגיל שהוא קל מדי, זה כמו כאילו לעשות, לבעוט לשער ריק, כאילו, אני מתכוון כאילו ממטר. לא יודעים אם הם מכוונים טוב או לא, כי כל דבר שהם יעשו ייכנס, זה לא, גם לא ילמדו שום דבר. אוקיי? אז ההמלצה הגדולה של המחקר הזה, זה העניין הזה של קשיים רצויים. רוצים שיהיה איזשהו רמת קושי, עכשיו הרמת קושי היא בהתאם לרמה של הספורטאי או הספורטאית, אוקיי? אז פה רואים גרף של ספורטאי מתחיל יחסית, אוקיי? שזה ה-X פה זה הקושי, אוקיי? ופה זה הלמידה. זה הביצועים, כן? זה הביצועים והלמידה. אוקיי? אז אנחנו מנסים למצוא את נקודת האופטימום פה. אוקיי? שבעצם אנחנו לא רוצים, אם יהיה קשה מדי, הם לא יצליחו. זה פשוט יותר מדי, הם לא יצליחו. אוקיי? זה כמו כאילו לבקש מילד בכיתה א' לזרוק שלשות. לא מגיע לסל, כאילו, זה לא ילמד מזה שום דבר.
לעומת כאילו גם שלא יהיה קל מדי. כאילו אם זה משהו שהוא כבר יכול לעשות, זה גם לא תורם להם בשום דבר, זה לבעוט לשער ריק ממטר, אוקיי? זה תלוי בגיל. זה תלוי בגיל, תלוי ברמה, זה תלוי בהרבה דברים, אוקיי? אז יש איזשהו מקום שאנחנו מנסים כאילו להגיע אליו, לקושי שיהיה קשה, אבל לא קשה מדי, ולא קל מדי, אוקיי? כאילו, אז הגרף הזה מראה את ההבדלים בעצם בין מישהו שהוא כאילו מומחה לבין שחקן מתחיל. כן, אז מומחה, כמובן שאתה... צריך לתת לו... מומחה צריך מאוד לאתגר אותם כן. כדי שהם ילמדו. כן. אם אתה תיתן למומחה לעשות משהו קל, זה לא תהיה למידה. יזיז אותם במילימטר. כן. אוקיי? ולספורטאים צעירים שמתחילים, כמעט כל דבר שתעשה בהתחלה יאתגר אותם. כאילו רק להתמסר תחתית 10 פעמים ברצף זה קשה להם מספיק. אז צריך להבין כאילו איפה אנחנו, מי אנחנו עומדים. אני חושב שזה היה איתך, שדיברנו פעם על 30% כישלון, משהו כזה. 70, 30, 60, 40. כן, כאילו זה תלוי בענף, כן? אבל נגיד, בסדר, כן, זה תלוי בענף. אנחנו בתור מאמנים צריכים להכיר את הענף מספיק כדי להבין מה בעצם הגיוני, כאילו נגיד ב-NBA כאילו לקלוע שלושה ב-40% זה נחשב מדהים, אם אתה עושה תרגיל שהם קולעים אותו ב-80% כנראה שזה קל מדי. כאילו, אין שום סיכוי, אתה לא באזור. צריך לעשות משהו שיהיה להם מספיק קשה שהם לא יכולים לקלוע במעל 50%. Okay? פה יש איזשהו, גם מתוך כאילו הלמידה מוטורית, זה כאילו ממצא קלאסי שמצאו אותו כבר כאילו לדעתי עשרות או מאות פעמים, שההבדל בין, נראה לי גם דייגו דיבר איתכם על הרעיון בין אימון כאילו blocked versus random, אוקיי? כאילו סדרתי לעומת אקראי, אוקיי? שמה מצאו? שהשחור פה זה בלוק. זה הסדרתי. בתוך התרגול הביצועים עולים יותר מהר. אוקיי? ביצועים עולים יותר מהר. אתה אומר, תעשה 10 תחתית, 10 עילית, 10 סרבים, הם יותר השתפרו. לעומת תעשה 1-1-1, 1-1-1, 1-1-1. סוג של אקראי. אוקיי? אקראי ממש זה כאילו, נגיד, משחק. אוקיי, אבל... והביצועים פה עולים ברמה פחותה. אבל מה? כשבודקים את הלמידה, שזה קורה אחרי שבוע, אוקיי, אז מצאו שאפילו במבחן אקראי, אפילו במבחן סדרתי, שאמרו לו, אוקיי, אתה למדת בצורה אקראית, אתה למדת בצורה סדרתית. עכשיו תעשו מבחן סדרתי. אלה שלמדו בצורה אקראית מבצעים יותר טוב מאלה שלמדו בצורה סדרתית. למרות שהם כבר עשו ממש אותו דבר. אוקיי? וכשאתה שם אותם במצב אקראי, שזה המשחק, שלא עושים 10 תחתית, 10 עילית וזה, אז הפער נהיה ענק. אוקיי? אז זה קודם כל. אז כאילו תבינו, זה העיקרון הזה של הלמידה לעומת ביצועים, זה הכי בסיסי. אוקיי? לא תמיד מה שעוזר להם לבצע עכשיו, יעזור להם עוד שבוע או מחר במשחק. אוקיי? אז איך לומדים? אוקיי? זה ספר שמי שקורא אנגלית אני מאוד ממליץ, יש לו גם פודקאסט. כן. הוא ממליץ לך על הפודקאסט? יש לו פודקאסט שקוראים לזה The Perception and Action Podcast. הוא פרופסור ללמידה מוטורית באוניברסיטת אריזונה. הוא כאילו מומחה עולמי ויש לו כבר עוד ספר כבר. אוקיי? אבל ספר מדהים שהוא מסביר את זה בצורה מאוד ידידותית, אבל בעיקרון הוא אומר להיות מומחה זה לא מה שיש בראש, אלא איך אתה, מה היחסים שלך מול הסביבה, כאילו איך אתה פותר, איך אתה מוצא פתרונות מול הבעיות שמצטרפות מסביבך. אוקיי? Being adaptive, כאילו תחשבו עוד פעם על אינגפט, אוקיי? הקבלן של צרפת. שחקן הכי אדפטיב שיכול להיות, כאילו המכה הכי מפורסמת שלו זה הווינדמיל הזה, הוא פשוט קיבל חרא מסירה מהמתונניתי, מהמוסר, הוא כאילו ציפה לכדור כאילו שיהיה לו פה, והוא קיבל אותו איזה 2 מטר מהרשת, והוא פשוט עשה איזה סיבוב,
ועשה את זה בנקודת אליפות אירופה, כאילו בנקודת זהב. אז שמעתי פעם ראיון עם המוסר, הוא אמר, אנגפס זה השחקן שאני הכי אוהב לשחק איתו, כי אני עשיתי מסירה גרועה במאני טיים, ואף אחד לא זוכר את זה, כי הוא עשה היילייט מזה. אוקיי? אז כאילו, זה לא, אנחנו רוצים לפתח ספורטאים יצירתיים, אבל כשיצירתיות זה אומר יצירתיות יעילה. זאת אומרת, זה לא סתם לעשות משהו חדש, זה לעשות משהו חדש שעובד. לנצח סיטואציה. אוקיי? לנצח את הסיטואציה, בדיוק. אוקיי? אז לא רובוטים, זה לא תנועות, זה לעשות משהו, כאילו פתרון לבעיה. אז יש איזשהו עיקרון שקוראים לזה Perception Action Coupling, שנראה לי גל מלמד קורס שקוראים לזה Perception Action. אוקיי? אבל זה עיקרון מאוד חשוב, והפרופסור הזה, רוב גריי, הוא אומר את זה בסוף כל פרק, הוא אומר Keep them coupled. אוקיי? חייבים להצמיד בין מה שאנחנו רואים למה שאנחנו עושים. לא, אם אנחנו מתרגלים איזושהי תנועה בלי קשר למה שקורה מולנו, יש פה איזשהו דיסקונקט שלא ישרת אותנו טוב במשחק. כאילו נגיד לעשות תנועה לחסימה, לא בזמן, אתה לא תחסום כלום. אתה יכול לעשות את התנועת חסימה, להכניס ידיים ככה, אבל אם אתה קופץ אחרי הזמן, אז זה לא משנה איזה תנועה עשית. צריך שזה יהיה מתואם עם המכה של היריב. אוקיי? והדבר הזה הוא קורה במין מחזור. אוקיי? שבעצם מה העניין פה? זה לא רק שאנחנו קולטים מידע ואז פולטים תנועה. אנחנו גם לפעמים צריכים לעשות תנועות כדי לקלוט מידע. נגיד מוסר צריך להסתכל מה החסימה עושה. האם המנחיתים שלי מגיעים בזמן? מוכנים? אולי הקבלן עכשיו על הרצפה כי הוא עושה קבלה עכשיו. אוקיי? אז צריך גם לזוז כדי לקלוט מידע, וצריך לקלוט מידע כדי לדעת מה לעשות. וזה מין כאילו איזושהי פעולת גומלין כזאת שכל הזמן קורית. אוקיי? אז המחזור הזה, הרעיון הוא ללמוד על מה להסתכל כדי להצליח בפעולה. נגיד בחסימה צריך לראות מתי המתקיף קופץ, איפה הוא עם הכתפיים, מה הוא עושה עם הכף יד, אם הכדור גבוה או נמוך, אם הוא מביא את היד אחורה להנחית, או שהוא עולה לטיפ. אוקיי? יש כל מיני דברים שאנחנו צריכים לראות כדי... ואם אנחנו מסתכלים, נגיד, הרבה פעמים שחקנים צעירים, מסתכלים על הכדור, לא מסתכלים על המנחית. ואז הם קופצים מוקדם, ולא רואים שהמנחית כאילו עושה משהו, או שהם פה, ופתאום המנחית עושה כניסה, עושה איזשהו תרגיל או משהו כזה, והם לא מסתכלים על הדבר הנכון. אז אנחנו צריכים, תוך כדי התרגילים שלנו, להפנות את התשומת לב של הספורטאים למקורות מידע שיעזרו להם במשחק. ויכולים לעשות את זה מהניסיון שלנו, אבל גם אם נעצב סביבה שנותנת להם פידבק, אוקיי? הם יוכלו ללמוד את זה גם תוך כדי ההתנסות, ולא רק תסתכל שם, אלא הם בסוף יקלטו את זה, כי זה אי אפשר להצליח אם נצליח לעצב תרגיל או משחק מספיק טוב, נייצר אותו ככה שזה המשחק עצמו יסב את התשומת לב שלהם לדבר הזה. אוקיי? אז נגיד, המשחק הראשון שעשינו של הדחיפת ידיים, אני לא צריך להגיד לכם שאתם צריכים לדחוף את הידיים חזק. אם אתם לא תעשו את זה, אתם לא תצליחו אפילו פעם אחת. אוקיי? אם כל מי שיקפוץ פשוט עם הידיים למעלה ולא יעביר ידיים, כל כדור יהיה ככה. גם שם אתה במשחק הזה, אתה לומד בעצם על מה אני מסתכל, אתה מתחיל להבין כאילו. נכון, אוקיי? אז זה למידה.
טרי? לא, למפרד, פרנק למפרד. למפרד, פרנק למפרד. למפרד, בסדר, שיחקו באותה קבוצה, נכון? זה לא הספורט שלי. תסתכלו מה הוא עושה עם הראש. מדל ממשיך כל הזמן, כל בצבא. כל הזמן, אוקיי? צ'אבי גם מפורסם בזה. מסי. גם מסי, זה חלק מהזה של ברצלונה, אבל כאילו, כל שחקן, גם, לא יודע, סטיב נאש במתפרצת, אמרנו מזרחי. לא רואה את הדבר הזה. אוקיי, אז יש איזושהי גישה, אוקיי, איזשהו ענף של, כן, הגישה האקולוגית, שהיא העיקר של מה שמתבסס, כאילו מה שאני הולך להסביר בהמשך, אבל זה הבסיס שלה, שבעצם זה איזשהו ענף של הפסיכולוגיה, שבעצם מתמקד על היחסים בין האינדיבידואל לסביבה, אוקיי? שאנחנו לא מסתכלים רק על האינדיבידואל ולא רק על הסביבה, אלא מסתכלים כל הזמן על הקשר ביניהם, אוקיי? על הצימוד תפיסת פעולה הזאת. אז מה שאנחנו רואים, אוקיי, זה מה שהם קראו לזה affordances, אוקיי? affordances זה כאילו מה שמתאפשר לנו לעשות, אוקיי? כן, אוקיי? אז מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים מה אפשר לעשות, מה הפעולות שהסביבה מזמינה אותנו לעשות. עכשיו, נגיד, מה שימית רואה ומה ששי רואה, כשאנחנו משחקים את המשחק הזה של זה לא אותו דבר. כי שי יותר גבוה, אז הוא רואה יותר הזדמנויות כאילו להנחתה, או לקפוץ לחסימה, או אפילו לעמוד ועם הידיים פשוט מעל הרשת, אוקיי? וימית צריכה לעשות משחק אחר, אוקיי? אבל היא יכולה לעשות דברים אחרים, אחורים, יכולה לעמוד יותר אחורה, אוקיי? כל שחקן, גם אם שחקן ימני או שמאלי, יש לו אפשרויות אחרות, אוקיי? עם השחקן שקופץ גבוה, או לא קופץ גבוה, הוא מהיר או איטי, מה הוא יכול לעשות בכל סיטואציה? יכול להיות כאילו אותה מסירה, אבל לשחקנים שונים זה מתפרש אחרת, כי אין להם אותם יכולות, אוקיי? אז בעצם מה שאנחנו רואים זה לא את הדברים, אלא מה אנחנו יכולים לעשות איתם. אוקיי? לא את הסיטואציה בפני עצמה, אלא מה אפשר, מה הפעולה שמתאפשרת לנו, מה הסביבה מזמינה מאיתנו, אוקיי? עכשיו, זה דגש על הזמנה, כי אנחנו לא חייבים לקבל כל הזמנה. אוקיי? יכול להיות שיש לנו כמה אפשרויות שאנחנו רואים, ואנחנו צריכים להחליט איזה מהם ללכת עליה. אוקיי? ואז, איך אנחנו יודעים באמת כאילו לזוז? זה איזשהו עיקרון שנקרא התארגנות עצמית, אוקיי? זה self-organization. התארגנות עצמית זה תרגום שלי, אבל זה self-organization, אוקיי? שהתארגנות עצמית זה קורה תחת אילוצים. עכשיו, הדוגמה הזאת מהטבע, אוקיי, של ציפורים שעפים כאילו במין כאלה גלים, זה נראה כאילו יש ציפור שולטת וכולם עושים קוריאוגרפיה. אבל מה שקורה באמת זה שכל ציפור שומרת על איזשהו מרחק קבוע מהציפורים שקרובות אליה. ואז ברגע שציפור אחת זזה, אז כל הציפורים מגיבות לציפור שהכי קרובה אליה. ואז זה נראה כאילו הם זזים בסינכרוניזציה. אבל מה שקורה בפועל זה שיש חוקים מקומיים, אוקיי? שפועלים ביחד כדי ליצור משהו שנראה עם קואורדינציה. עכשיו, אתם יכולים לחשוב אפילו על הנחתה, על תנועה של הנחתה. לפעמים מנחיתים ככה, לפעמים מנחיתים ככה. זה לא כאילו... כולל גם הגנה. כל דבר. ברגע שכל אחד יודע מה הוא עושה, זה נראה שכולם יודעים מה הם עושים. לא צריך לשים. בדיוק. בדיוק. אוקיי, זהו, זה הגנה קבוצתית. יש קבוצות הגנה טובות, זה נראה כאילו הן מחוברות על חוט. כאילו אחד זז לפה, אחד זז לפה, והם זזים ביחד, והם לא באמת, הם
ופשוט כולם רואים את הסיטואציה, ברגע שהם כולם רואים את הסיטואציה אותו דבר, אז הם נכנסים לתוך שטח פנוי, הם יודעים שאי אפשר להשאיר יותר מדי שטח פנוי מצד ימין, אז ברגע ששחקן אחד נכנס לחור, אז הקבלן נכנס לפה, ואז הליברו נכנס לפה, וזה נראה כאילו הם מתאמים את התנועות שלהם, אבל בעצם מה שהם עושים זה שהם מנסים לא להשאיר שטח פתוח. אוקיי? אז התהליך הזה של ההתארגנות עצמית תחת אילוצים, הוא קורה, תכף אני אסביר מה זה אילוצים בדיוק, אבל האילוצים האלה קורים ממקום פנימי וחיצוני, וחלק מזה אנחנו שולטים בתור מאמנים, וחלק מזה אנחנו לא שולטים, וחלק זה באים מהשחקנים, אוקיי? אז אילוץ זה משהו שהוא מגביל הזדמנויות מסוימות או אפשרויות פעולה. עכשיו, זה מה שעשיתי בעצם באימון היום. צמצמתי את השטח של המגרש, אמרתי לכם מה מותר לכם, מה אסור לכם לעשות מבחינת חוקים, יש את החוקים של המשחק עצמו, כאילו של אסור לתפוס את הכדור, חוקים של כדורעף, שזה כאילו, לא צריך להגיד את זה, אבל, כי אנחנו כבר יודעים, אבל זה גם משהו, ואז יש גם את הדברים שאתם זה. עכשיו, אני רציתי שתחסמו, אז הפכתי את זה למצב שכדאי לכם לחסום. Okay? אז זה איזושהי דוגמה של פיל, אתה יודע, מלמדים, קושרים פיל תינוק לעץ, ולאט לאט כאילו מקטינים את זה, והוא בסוף יודע שהוא קשור בחוט כזה, ולמרות שהוא יכול להעיף את היתד הזה כשהוא גדול, הוא לא עושה את זה כי ככה הוא למד, שברגע שקשור לאיכות אין לי לאן ללכת. אז 3 סוגי אילוצים, יש אילוצים אישיים שזה כאילו של הספורטאי עצמו, יש את האילוצים סביבתיים שזה כאילו יכול להיות המשטח, המזג אוויר, האור, הקהל, לא יודע מה, כן, הקבלה, כל מיני דברים כאלה, ואז יש כאילו את האילוצים של המשימה שזה העיקר של מה שאנחנו יכולים לשנות אותו. מה אנחנו יכולים לשנות? זה יכול להיות ניקוד, חוקים, שטח מגרש, מספר שחקנים, כל מיני דברים, נקודות בונוס, יש הרבה דברים שאפשר לעשות שם, אנחנו נמשיך על זה. אוקיי? עכשיו, הלמידה, אמרנו, היא קורית בצורה שהיא לא ליניארית. אוקיי? זה לא כאילו כל יום השחקנים משתפרים. כל יום הם יותר טובים ממה שהם היו אתמול. יש ימים שהם ככה, יש ימים שהם ככה, יש ימים שהם בעלייה, יש ימים שהם בירידה. לפעמים זה בקפיצות מאוד גדולות, פתאום נראה כאילו קליק, ואז פתאום זה גם בנפילות. כאילו יכול להיות שכאילו, מה, אתמול לא החטאת אף סר ועכשיו אתה לא מעביר את הרשת. כאילו זה יכול להיות ברמה כזאת. אבל ככה נראה התנהגות של מערכת מורכבת, שזה אנחנו בני אדם, הרבה דברים שמשפיעים עלינו, אנחנו לא רובוטים, זה לא input output, זה לא, אתה יודע שאם אני אעשה אימון כזה, אז יצא משהו כזה. לא יודעים בדיוק מה הולך לקרות, בגלל זה אנחנו צריכים לעצב את הסביבה בצורה שתאפשר למידה ותאפשר את ההתפתחות הטבעית הזאת, שקורית גם ככה, אבל זה דרך שאמורה לתמוך בזה בצורה יותר טובה. אוקיי? אז מצד אחד, החיסרון, אין לנו שליטה על זה, ככה זה. אוקיי? ככה זה נראה תהליך למידה. אי אפשר להתקדם צעד צעד באופן קבוע, כי זה פשוט לא, מי שמאמן מספיק זמן, רואה שזה פשוט לא קורה ככה. אתה תראה את זה גם עם הילד, שזה מדהים לראות את זה, אבל זה גם בא בקפיצות וכל מיני דברים כאלה מגניבים. אז מצד אחד זה לא צפוי, ומצד שני זה מאפשר הרבה מגוון. כאילו זה, אם אנחנו נותנים אפשרות לזה, אז הילדים שאנחנו מאמנים, או גם שחקנים מבוגרים, פתאום מביאים לך דברים שלא אנחנו לימדנו אותם לעשות את זה. פשוט הם מוצאים איזשהו פתרון לסיטואציה בעצמם, וזה משהו שאולי לא היינו יכולים אפילו לחשוב עליו, או אנחנו לא היינו עושים בעצמנו, אבל הם יש להם את הדברים שלהם, והם מוצאים את זה. אז כאילו, זה משהו שאני חושב שכדאי לעודד, ואם תשימו לב, הספורטאים הכי טובים בעולם, בכל ענף, יש להם סגנון מאוד ייחודי להם. כאילו, פדרר ונדל, נגיד, זה הדוגמה שאני הכי אוהב.
שני שחקנים בטופ, אולי שניים הכי גדולים בכל הזמנים, אבל סגנון אחר לגמרי. אתה תוך שנייה, אתה רואה אותם משחקים, אתה יודע, זה נדל. כאילו אתה רואה את הפורנד הזה עם הספין, או פדרר רואים את זה ישר, מי זה השחקן, אתה יכול תוך שנייה לזהות אותם. סטף קרי זורק את הזריקה הזאת שלו, זה לעומת קווין דורנט או ריי אלן או משהו כזה. שחקנים אחרים, גרברניקוב, ליברוים, יש כאילו 3 ליברוים מובילים ב10 שנים האחרונות, גרברניקוב, זטוסקי ושוג'י, כולם מדהימים באותה מידה, כאילו מדהימים בהגנה, מדהימים בקבלה, הם נראים שונה לגמרי באיך שהם עושים את זה, אפילו איפה שהם עומדים, איך הטכניקה, הכל מאוד שונה, ובכל זאת הם מצליחים כאילו להיות מדהימים, אוקיי? אמרנו על למידה לא ליניארית, זה לא המטריקס, קוראים פה מספיק מבוגרים שראו את הסרט הזה? אבל לא, אתה ראית את זה? לא? הייתי בקולנוע, מי לא ראה את הסרט? לא, ראיתי 200 פעם. לא ראית הסרט? התלבטנו כששמנו את זה, כי אמרנו, וואי, בטח יש פה שלא ראו את הסרט הזה. לא, מה? אופן אני לא יכול לראות. מה זה חבר'ה, זה המשחק עוד נעשה. לא, מה יש לך זה? אמרת לא מעניין. הם חייבים, לא תקבלו תורדה אם תראו את המטריקס. תקשיבו, תסתכלו, אז עוד פעם, אני אתחיל ללכת קצת יותר מהר, כי נראה לי שאנחנו מתחילים לומר לנו הזמן, אבל הרעיון הוא שאנחנו רוצים לעשות למידה דרך התנסות. יש הבדל בין ידע על וידע במשהו. אתה יכול, כאילו דוגמה ממש טובה היא נגיד נהיגה, אוקיי? אתם יושבים ליד ההורים 17 שנה באוטו, רואים אותם נוהגים, אתם יודעים, יש הגה, יש גז, יש זה, אבל עד שאתם לא יושבים שם בכיסא ומרגישים כאילו כמה כאילו להפנות את ההגה, כמה ללחוץ על הגז, אתם לא יודעים לנהוג ואתם לא קרובים ללדעת. במגזר למשל, מתנסים, מתנסים. כן אחי, במגזר היום יש מלא שוטרים אחי, מלא. אז זה התנסות, אוקיי? לומדים דרך התנסות, אוקיי? אז כאילו אתה יכול להסביר עד מחר, והבנתי מאופן שהוא גם דייגו דיבר על העניין הזה, שכאילו כמה אתה יכול להסביר למישהו משהו, מילים זה משהו מוגבל, אוקיי? הוא עוזר, צריך להשתמש בזה, זה כלי עיקרי שלנו בתור מאמנים, אבל צריך לתת לספורטאים איכשהו שהתנסות, שזה הייתה אחת המטרות העיקריות שלי באימון שעשינו היום בבוקר, שיהיה התנסות בבלוק, להרגיש את הכדור פוגע, להרגיש מה זה לחטוף בלוקאוט, להרגיש מה זה להכניס ידיים, וכולם פה לדעתי חסמו, כאילו לפחות נגעו בכדורים לפחות כמה פעמים, יותר מבטח כמעט כל אימון שיש לכם, שעשיתם בשנה האחרונה. חוץ ממישהו עמד וכיוון לכם כדורים בתוך הידיים. אוקיי, אז אמרנו כיוון קשב, קודם כל אנחנו צריכים דרך ההתנסות הזאת לדעת מה הכוונה שלנו. אנחנו מנסים לגמור את הכדור, אוקיי, איך גומרים את הכדור? אתה רוצה להנחית את הכדור לשטח פתוח, יש לך חסימה, מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות בלוקאוט, אתה יכול לעשות טיפ, אתה יכול לעבור אותם איכשהו, כל מיני דברים כאלה. כיוון קשב, מה המקורות מידע הרלוונטיים בעצם, כאילו איך אני יודע בכלל שיש לי הזדמנות לבלוקאוט, אם הכדור קרוב, אם הכדור רחוק, אם הם קופצים ככה, אם הם פותחים ידיים, איפה אני יכול לעזור? וקיול זה כאילו... אני מסוגל בכלל. כן, כאילו, אוקיי, הבנתי מה אני רוצה לעשות, אני רואה את ההזדמנות, אבל אני עוד לא יודע כאילו איך לפגוע כאילו בכדור כדי שהוא יעשה מה שאני רוצה שהוא יעשה. אז הנה, רגע, פעם אחת זה הצליח לי, רגע, אוקיי, פעם שנייה זה לא הצליח לי, למה זה... אוקיי, אם אני אפגע בכדור ככה, אז אני... אבל להסביר כאילו לשחקן שאתה בבלוקאוט אתה צריך לעשות כזה ולא... לא יודע, זה מאוד קשה להרגיש את זה, כי גם כל סיטואציה שונה. וכדי לפתח את החוש משחק הזה שאנחנו רוצים שהשחקנים יהיה להם, צריך לשחק, אוקיי? אז עוד פעם, העניין הזה של רצות לכדור, וזה מצחיק. היינו בהשתלמות של רט לארסון. זה כיף, כן, זה מאוד מאוד כיף. אתה השלשה ומוסרת, ואז היית כמו, אתה נותן את כאילו קו אחורי על הקיר ב3 מטר.
שמע, אם אתה מבין משהו מפרנס בוש, תסביר לי. אני יכול להגיד לך לא כאילו... יודע מה זה טרנס... הטרקטור... לא, טרקטורס אני יודע, אבל מעבר לזה... טוב, תקשיבו, בואו נמשיך פה קצת, אני אתן לכם כמה דברים יותר קונקרטיים לזה, וכמה דברים כאילו לחקור בעצמכם. אם אתם רוצים, אני גם כתבתי על זה איזה מאמר קצר שאתם יכולים לקרוא גם בעברית, אבל אם אתם, יש עכשיו איגוד המאמנים הישראלי, זה משהו שקוראים לו, איגוד המאמנים הישראלי, זה אורי שפר שהיה פעם המנכ"ל של וינגייט, הוא פתח איזה משהו יחד עם, קוראים לו, אברבוך, אלכס אברבוך, סופר סגובות. השבוע הוא כתב שהוא מוכר נעליים. שמה? מוכר נעליים, לא ראית את הכתבה? לא משנה. הם פתחו איגוד מאמנים ישראלי, שווה להצטרף לזה, זה עולה איזה 20 שקל בשנה או 100 שקל בשנה, לא יודע מה. ויש שם... כן, לא יודע, זה לא הרבה. דייגו גם מנסה לקדם את זה, גם כדי לקדם את המקצוע של מאמנים, אבל כאילו הרעיון שכמה שיותר מאמנים יהיו בזה, זה יהיה לנו יותר כוח להפוך את זה למקצוע יותר מכובד ומקצועי, אבל יש שם גם הרבה מקורות מידע, אז יש שם גם המון דברים בעברית שכתובים, שגלעד הוא בעצם מנהל את החלק הזה של האתר שם, הוא יש לו בלוג שלו שהוא כתב מלא דברים בעברית אם אתם רוצים למאמנים. לא פעם רוצה לגלעד את זה? מאמן כדורסל. מאמן כדורסל, מאמן בנבחרות נערות וכל מיני דברים כאלה. מאמן פעם גם באקדמיה, הוא עכשיו מאמן מעגן מיכאל. לא משנה. קיצור, יש הרבה חומר שאתם יכולים למצוא בעצמכם. באתר של גלעד יש מלא דברים, ובאתר של איגוד המאמנים ישראלים גם יש מלא כתבות עם חומר מקצועי בעברית. יש שם ניוזלטר של אז גלעד. תשלח לנו בקבוצה או משהו, לא יודע, כאילו, מה לרשום? תרשום את השם שלו, גלעד ארמון, חפש, קוראים לאתר Always Forward, תמיד קדימה. זה המוטו שלו. זה המוטו שלו. אני סוג של הצטרפתי אליו בתקופת הקורונה, הוא פתח אתר חינם וביקש ממני לכתוב כמה דברים, יש שם כמה מאמרים שאני כתבתי על הנושא הזה, ובגלל זה נולד השיתוף פעולה הזה גם. אוקיי, זה באיגוד המאמנים ישראלי, תרשמו, יש שם מלא דברים. אוקיי, אז עקרונות עיצוב והאימון. אז זה איזושהי מחשבה חשובה, אוקיי? גנן, אוקיי? לא יכול באמת לגדל דברים, ואנחנו לא יכולים לגדל שחקנים או אפילו ילדים. אנחנו יכולים ליצור סביבה בה הם גדלים בצורה בעצמם, כי אנחנו, זה לא כמו נגר שכאילו רואה חתיכת עץ ויודע בדיוק מה הוא הולך להוציא. כשמאמנים ילד, אין לנו מושג אם הם יהיו טובים, לא יהיו טובים וזה. אנחנו יכולים רק לשלוט בסביבה ולנסות לטפח אותם ולתת להם את האור ואת השמש ואת האדמה והמים ומה שצריך כדי לגדול, והם יגדלו למה שהם אמורים להיות, ואנחנו לא שולטים בזה אולי כמה שאנחנו היינו רוצים. אז יש פה כמה, עוד פעם, העניין הזה של האילוצים, של ה-constraints, אוקיי, ואז העקרונות של איך אנחנו מעצבים את הסביבה כדי ליצור, איך שנקרא, goal-directed behavior. זאת אומרת, כל דבר שאנחנו עושים צריך שיהיה מטרה שאנחנו מכוונים אליה. אז תכף אני אגיד מה זה הדברים האלה, אבל representativeness, constraints manipulation, task simplification, functional variability, ו-attentional focus, אוקיי? אז זה בעברית, ייצוגיות זה representativeness, אוקיי? אנחנו צריכים שזה ייראה וירגיש כמו המשחק בתכלס, אוקיי? אנחנו צריכים לעשות דברים דומים. פישוט משימות, אוקיי? ללמד פירוק, אוקיי? למשל, להוריד את הגובה של הרשת, אוקיי? אנחנו רוצים ללמד הנחתה, יש שיטה מסורתית או זה, אבל ללמד דברים בנפרד. כאילו ללמד הרצה בנפרד, ללמד
מכה על הקיר, לעשות את הכף יד, לעשות תנועה בלי כדור, עם כדור, לעשות הרצה ולתפוס את הכדור, כל מיני דברים כאלה, ואז כאילו, אוקיי, ועכשיו תנחיתו. ואז הם לא מחליטים. אז זה לא שזה בדיוק לא עובד, אוקיי? אבל זה עובד פחות טוב, ויש כאילו גוף שלם של מחקר שלא מצא אפילו מחקר אחד שאומר שהשיטה של הפירוק יותר טובה מהשיטה של התרגול, מה שנקרא תרגול מלא, אוקיי? אז הרעיון הוא לא לפרק את הפעולה, אם יש פעולה שהיא רציפה, פשוט להפוך אותה ליותר פשוטה, לא לפרק אותה, אוקיי? אז למשל, בהנחתה וחסימה, להוריד את הגובה של הרשת, אוקיי? אני כיתה ו' נותן להם בלונים. מעולה, אוקיי? הכדור זז יותר לאט, בלון זז יותר לאט, אז אפשר... סרף, קבלה, אם אתם מקטינים את השטח של המגרש, או מקרבים את המרחק ממנו, הסרף יוצא, אז הסרף בא יותר לאט, זה יותר פשוט, אבל זה עדיין כדור שעובר מעל הרשת, המטרה אותו מטרה להביא את הכדור למוסר, זה, אבל אנחנו לא מפרקים, זה לא פתאום מישהו עומד בצד שלי של הרשת, זורק לי כדור, זה כבר לא קבלה, זה משהו אחר. אוקיי? אז זה פירוק. שינוי במשתנים, אז אמרנו, אפשר לשנות את המגרש, לשנות את המספר שחקנים, כל מיני דברים כאלה. אוקיי, זה ה-constraints manipulation, זה אילוצים. מיקוד קשב, לנסות להפנות את הקשב בכל מיני דרכים, בין אם במילים, או במשימות, או בעיצוב של התרגיל, ככה שהקשב שלהם יהיה כלפי לא רק שהוא יהיה קשב חיצוני, שזה כאילו, זה עניין אחר שנראה לי שאנחנו נדבר על זה פה, אבל שהוא יהיה ממוקד על הדברים הנכונים, על המידע הרלוונטי לביצוע פעולה. אוקיי? למשל, נגיד, מתי לצאת להנחית. אז אפשר, נגיד, לצאת שהכדור בשיא הגובה, נגיד, אבל זהו, אבל זה בעיה, זה מידע. אז אני אומר, אבל זה בעיה, כי זה לא מתאים לכל זה. אז יכולים, נגיד, להגיד, אתה רוצה להיות בצד שמאל על הרצפה כשהמוסר נוגע בכדור. ואז אתה יוצא בקצב, נכון. וכאילו, לתת איזשהו עוגן שהוא נכון, לא יודע אם בכל מצב, אבל כאילו, הוא העוגן הנכון. כאילו, זה לא לצאת כשהכדור... יש נגיד כאילו לקפוץ בחסימה אחרי המנחית, אוקיי? אז אני אומר, זה תלוי מי המנחית. זה תלוי איזה קצב הם באים. אז כאילו זה לא בדיוק מידע רלוונטי. המידע הרלוונטי הוא לתזמן את הדחיפה עם המכה. זה מה שאתה צריך לעשות, בתכלס. זה לא... אבל אני אומר, הקפיצה היא לא זה. המכה היא המידע הרלוונטי. אני אומר, הידיים שלנו בשביל לחסום, הידיים שלנו צריכות להיות מעבר לקו של הרשת ברגע שהכדור מגיע לשם. אז זה מעולה. אז אני אומר, זה עוד דרך כאילו להעביר איזשהו מידע דרך דימויים, זה מעולה. אבל אני אומר, כשאני מדבר על כאילו מידע רלוונטי, המידע הרלוונטי הוא לא מתי המנחית קופץ. המידע הרלוונטי הוא מתי המנחית פוגע בכדור. אוקיי? אז זה נגיד יכול להיות, זה אנחנו צריכים לעזור להם, להתמקד בדברים הנכונים. שונות פונקציונלית, כאילו כדי שהם יהיו מגוונים ויוכלו למצוא פתרונות להרבה סיטואציות, אנחנו צריכים לאפשר להם גיוון. לא לעשות אותה תנועה כל פעם, אלא למצוא הרבה דרכים להעביר את הרשת. אוקיי? אז עוד פעם, ייצוגיות, קבלת החלטות וביצוע דומה למצב המשחק, פישוט משימות, פעולות מלאות, וחיבור בין המידע, תפיסה, חיבור, תפיסה, פעולה. שינוי במשתנים, אמרנו, אפשר לעשות כל מיני דברים, אפשר לשים מוזיקה באימון, אפשר אורות, אפשר ניקוד, גודל מגרש, ציוד, כל מיני דברים כאלה. ניקוד קשב, אמרנו, להתמקד במידע שהוא רלוונטי, שהוא המידע הנכון, שבאמת יעזור להם לשלוט בפעולה. ושונות פונקציונלית, לאפשר להם למצוא הרבה פתרונות
אפילו לאותה סיטואציה. זאת אומרת, כל מסירה יכולה להיות כאילו החסימה עושה את הדבר, אבל אפשר לעשות לוקאוט, אפשר לעשות טיפ, אפשר לעשות שוט, אפשר להנחית ככה, אפשר לעשות המון דברים כדי לפתור את הנקודה. אוקיי? אז זה כאן מחסן מגיע... כלים, מחסן כלים. כן, כן, אפשר לחשוב על זה ככה. אוקיי? אז גישת האילוצים שיוצאת מהדבר הזה, Constraints Layer Approach, מבוסס על התיאוריה של ה-Ecological Dynamics, דורש מאיתנו להפוך למעצבים של הסביבה ולא מעבירי מידע בהכרח, אוקיי? יותר לחשוב על זה. יותר אגב, זה נותן לכם גם איזשהו יותר חופש, שאתם לא צריכים לשלוט בכל דבר באימון, אתם